זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן ממשכן הכנסת בירושלים. שלום, איתן זליגר. לא, לא, לא. יש לנו תוכנית, אתה יודע, אם אני אגיד, הכנסת סוערת היום, זה אנדרסטייטמנט. השר ישראל כץ באימות בוועדת כספים עם מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר. אמיר אוחנה אתמול התבטא אצלנו במשדר מרכזי בערוץ 20 ואמר שליאת בן ארי צריכה אולי לעזוב את תפקידה. מיכל שיר, חברת הכנסת, יוצאת נגד התנהלות ראש הממשלה אתמול, והיום גילה גמליאל מגבה את ישראל כץ ותוקפת את חבר הכנסת מיקי זוהר. מה קורה? קודם כל, הליכוד לראשונה במלחמה פנימית, זו מציאות שהליכוד כבר לא מכיר, אולי מ-2013 או מ-2014, שהיה קצת מלחמה פנימית, וזה קורה בגלל סיבה אחת מרכזית. הליכוד רואה את חבריו בכחול לבן, השותפה הפריטטית, שהיא מנהלת מאבק איציק שמולי, כחול לבן והפריפריה שלה. איציק שמולי יוצא נגד מדיניות הממשלה, משנה את מדיניות הממשלה. כל אחד יוצא נגד מדיניות הממשלה, ומהם מצפים לשתוק. אמרו החכים של הליכוד, אנחנו לא נהיה הפריירים האחרונים, שאנחנו נשתוק כל הזמן, והם יגידו כל הזמן בתקשורת שהם שינו את המדיניות. התחילו לייצר רעש. עכשיו, הסכסוך בין מיקי זוהר לישראל כץ הוא בערך מתחילת הקדנציה הקצרה הזאת. כן, כן. כבר, זה כאילו נרגע, חשבנו שזה, כנראה שבפוליטיקה הדברים לא נרגעים. מה שזה, האזור, אזור כפר אחים קריית גת, המרחק הוא 10 קילומטר, כנראה המריבה בשטח הליכודי שם מאוד מאוד סוערת, מה שאת אומרת בכנסת סוער, נראה לי בצומת קסטינה, בין כפר אחים, לזה, שם הסוער. זה מעיד המון על הליכוד, בואו נראה קודם כל את הקטעים. היום בוועדת כספים, העימות בין ישראל כץ הצער לבין חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה. נכון לעכשיו, התקרה המוצעת היא 250,000 שקל בחודש, שזה 500,000 שקל בחודשיים. שוב נאמר לי שאם ננסה לשנות את גובה התקרה, עוד פעם המנגנון לא יוכל לפעול ולוחות זמנים. אז הנה אני אומר פה בצורה ברורה, עמדה ברורה לחלוטין. עמדה אישית שלך. כן. לא, לא. נגד עמדת ראש הממשלה, הקואליציה, ולדעתי רוב הח"כים כאן. אני כולל אשמח, באופוזיציה. אני אשמח לשמוע. כולל דאגה לבן דוד שלך שיש לו אולם, זה בסדר גמור. סליחה? יושב ראש ארגון העולמו ששאלתי אותו אתמול, למה מיקי זוהר כל כך דואג לתחום שאני בלאו הכי דואג לו, אז הוא אמר, יש לו בן דוד, הוא סיפר לי איזה אולם גם. חייב לומר שהתחומים שהכי, התחומים שהכי דואגים להם. עודד, אתה לא מייצג שום עמדה. נראה לי יכולים לצאת, אתם עושים את העבודה מצוין לבד. טוב, השר כץ אומר למיקי זוהר, יש לך אינטרס עם בעלי עולמות בגלל שבן דוד שלך הוא בעל עולם. בוא נראה עכשיו את התגובה של חבר הכנסת מיקי זוהר. בלתי אפשרי. בסדר. כן. אני מתייחס בסופו של דבר לגופם של דברים. כן. אני מבקש אם אפשר לא לדבר על דברים אישיים, לדבר לגופו של עניין. אין בעיה, אני מקבל את זה. אתה צודק, אני לא צריך לרדת לרמה הנמוכה של שר האוצר. בבקשה. אני מקבל את עמדתך. אני אתעלה על עצמי, ואני אתעלה על עצמי ואני אתעלם מהגישה האלימה והמתנשאת של שר האוצר, ואני אדבר לגופם של דברים. אגב, בדיוק אותו ניתוק שאנחנו חווים פה ממשרד האוצר, ששר האוצר מוביל, הוא זה שמביא אותנו לכשל ציבורי עמוק. משם מגיעה גם כל הביקורת נגדנו, של אזרחי ישראל, בגלל הניתוק של שר האוצר מהעם. יכול להיות מאוד שצריך לקרוא לראש הממשלה לשקול היטב את המשך כהונתו של ישראל כץ כשר האוצר. מה, אבל יכול להיות שהדבר הזה מגיע לסיכוי שלנו להמשיך להישאר בשלטון. יכול להיות מאוד שזה המצב, שהמשך כהונת שר האוצר הופכת להיות סכנה לליכוד וסכנה להמשך כהונת הליכוד בשלטון. יכול להיות מאוד שזה המצב. מיקי, אבל גם ראש הממשלה יכול לקחת את הכול. קדימה, פנה, נו. עכשיו לגופם של דברים. עכשיו לגופם של דברים. אני מודיע על הפסקה 10 דקות. סיימת? תוכנית כלכלית למען אזרחי ישראל. סיימת? במשרד האוצר. אני לא שומע. לגופם של דברים. במשרד האוצר הביא אחלה תוכנית, מיקי, שאנחנו צריכים להיות גאים בה כממשלה. וכליכוד, שהבאנו כזאת צורה לציבור שתוכנית מאבקים. זה הדיון, מיקי. והדיון הוא זה שיש לו בן דוד שיש לו עולם. לא, זה גם לא. הדיון הוא הפסקה 10 דקות. שממשלת ישראל הביאה לציבור, ושאנחנו גאים בתוכנית הזאת.
טוב, אלה הדברים. ישראל כץ, השר מצייץ. חבר הכנסת מיקי זוהר פעם אחר פעם מנסה להכניס את הדעות הלוביסטיות שלו לדיוני הוועדה. הפעם ראשונה לטובת סוכני הביטוח, כעת לטובת בעלי האולמות. אני בקשר מתמיד עם כל הגורמים בשטח, נפגש עם כולם ושומע באופן אישי. הניתוק היחיד שלי הוא מבעלי עניין ואינטרסנטים. שים לב, חברת הכנסת גמליאל מתראיינת במספר מקומות, מצטרפת להגנה על ישראל כץ, תוקפת מיקי זוהר, עונה למיקי זוהר בטוויטר, כנראה שהעובדה שהיא וישראל כץ נתמכו על ידי הליכודניקים החדשים, הפכה אותם לבני ברית. חבל מאוד שגילה גמליאל מערבבת את שיקולי הפריימריז שלה בוויכוחים מהותיים שקשורים לעתידם הכלכלי של אזרחי ישראל. איתן, מה קורה? קודם כל, את יודעת, יהיה מעניין, מפלגה דמוקרטית, מחנות בתנועה. אצל יש עתיד, אצל יאיר לפיד, לא שומעים את הוויכוחים האלה. לא שומעים דברים כאלה, יש מחנות. עוד פעם, דיברנו על אזורים גיאוגרפיים, גם גילה גמליאל מגדרה, אמנם עברה קצת לדירה, אבל הכל מאותו אזור. אבל זה לא הסיפור. יש פה מחנות פוליטיים, בהחלט גם רואים את העתיד. דבר אחרי נתניהו, צריך להגיד את זה, זה מופיע מופיע במוח שלהם. ויש עוד דבר אחד שמאוד חשוב לשים לב בממשלה הזאת. ממשלת האחדות הקודמת, לפני המון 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 שנים, הצליחה לעבוד בגלל ציר שהיה שמיר ורבין. בין שתי ראשי הממשלה, שמיר ופרס לא דיברו, לא היה אמון, אותו דבר. יש מצב שמסוף שבוע שעבר מתחיל להיווצר ציר בין כחול לבן לליכוד. אתם רואים את איזר שי, מגיע מגיע לישיבות פנימיות. הליכוד התפשר על עניין הקצבאות עכשיו, פחות תוקצים אחד השני. למה כל זה קורה? להערכתי, לא לזה, ואני שומע את זה גם מאוד פרשנים, זה לא איזה... ההפגנות, שבעיניי הן שוליות, אבל בעיני הפוליטיקאים הן מאוד משמעותיות, ואני חוזר, חבל שהפוליטיקאים נבלים מכל צעקה, אבל בעיניי הן מאוד משמעותיות, משפיעים על שניהם. שני המחנות נפגעים מההפגנות. זה נראה כאילו הפגנה נגד הליכוד. בני גנץ לא מרוויח מההפגנות בבלפור או בצ'רלסטון. ואף אחד לא רוצה בחירות. ואף אחד לא רוצה בחירות, ולכן אם רוצים להחזיק את הממשלה הזאת, וברגע שיהיה את הציר הזה, כל הצירים בליכוד ישתקו, עד שהליכוד, עד שנתניהו לא יקבל החלטה, שהוא משתיק אותם. הוא יודע, הוא יודע איך זה. אז הנה, נתניהו כינס את מיקי זוהר, חבר הכנסת מיקי זוהר, ואת השר ישראל כץ לשיחה. הם כבר סיימו, קראינו פה את מיקי זוהר עובר קודם, אז כבר הסתיימה השיחה, אבל כנראה שהוא רוצה להרגיע את הרוחות. עכשיו תראה, בואו נצרף את כל הסיפור הזה. בשבוע שעבר דוד ביטן, חבר הכנסת, תוקף את נתניהו ואת מיקי זוהר. אתמול מיכל שיר תוקפת את התנהלות ראש הממשלה נתניהו. אנחנו מבינים שכבר יש פה מחנות, האמירות של גילה גמליאל, האמירות של ישראל כץ. אתה יודע, כשנתניהו עכשיו מנהל את המשבר, והמצב לא טוב, בוא, נודה על האמת, המצב לא טוב במדינה, גם המחאות, גם המשבר הכלכלי, גם המשבר הבריאותי, מתמודדים עם האתגר של השטחת העקומה, כרגע... בהצלחה חוטה. כרגע אנחנו רואים, נכון, אנחנו גם רואים איזשהו מרד כזה בשמאל, אנשים שקוראים לא לצייד, גם חברי כנסת ביש עתיד, אגב, זה לא נאמר ככה באוויר, יש הנחיות מלמעלה ביש עתיד, זה לא... צריך להיות ברורים בעניין הזה. אבל אתה יודע שראש הממשלה כרגע מתמודד עם המשבר, הכי קל לחבוט בו, לנגוח בו. אתה אומר, לפחות חברי הכנסת בליכוד. טוב, לא ציפית שיהיה פוליטיקאים. תורידו, תעזרו לראש הממשלה. זה מה שמכירים בליכוד. נכון, מכירים, אבל תמיד דוקרים, דוקרים ומרקחים. בסוף הם מקבלים את המנהיג, וגם צריך להגיד את זה, הפרשנים קברו את נתניהו כל כך הרבה פעמים ב-11 השנה האחרונות, והיה פה, סוף עידן נתניהו כבר נאמר כל כך הרבה פעמים, שאפשר להגיד אותו עוד 700 פעם, וזה מצדקו. הרי בפעם האחרונה זה יקרה, אבל זה לא יקרה עוד לא מעט פעמים. מייצרים את זה. נתניהו בגל הראשון, לא רק שהוא היה בממשלה לבד, הוא גם קיבל החלטות והחליט וביצע. החלטות טובות יותר, החלטות טובות פחות, אבל ביצע. מה שקורה עכשיו, ולזה חברי הכנסת פה קופצים ומתעוררים, הם מרגישים שההחלטות שגם מתקבלות לא מתבצעות. ואז כשלא מתבצע החלטה על חדרי הכושר, אז למה שהוא שאחראי על סוכני הביטוח או על המלונות לא ידאג? זה הלחצים שמפעילים, ונתניהו יצטרך לעשות שני דברים. אחד, ליישר את כולם להאמין, והוא יודע לעשות את זה. הדבר השני, להתחיל לקבל החלטות. ועוד פעם, אני אחזור לדעתי, אפשר לקבל החלטות בממשלה שהוא קבע אותה, הממשלה הפריטטית, רק עם בני גנץ. הוא יכול לברוח עד מחר מהסכמות איתו, ברגע שאתה יושב איתו, תקבל החלטות יחד איתו. טוב, הנה האופוזיציונר הכי גדול נגד נתניהו עכשיו, בנט, נועם כרגע במליאה, חבר הכנסת בנט, בוא נראה את הדברים. היום, כן מסעדות, לא מסעדות, כן חופי ים, לא חופי ים. דבר אחד לא קורה בכל התהליך הזה, חצי שנה לתוך המשבר הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, עד הרגע הזה, לא הקימו את הצבא שצריך לנצח, לא מינו את המפקד לצבא. וכמה נזק. כמה נזק. זה בני אדם בקצה. אני אתמול
הייתי בצפון, פגשתי מנהלת בית מלון קטן באצבע הגליל, אנסטסיה, עלתה לארץ לפני איזה 15 שנה, אימא, ילדים, באמת אישה טובה. במלון שאין שום סיבה להתעסק בו, כי באמת הכל שם פתוח, שטח פתוח, זה המקום הכי בטוח במדינה פחות או יותר. והיא סיפרה שביום חמישי בלילה, יום חמישי סביב 2-3 אחר הצהריים, הממשלה הודיעה שהולך להיות כבר מחר סגר. מתוך 55 חדרים במלון היא קיבלה 22 ביטולים. 22 ביטולים. סתם, סתם, סתם. סתם. השליפה הזאת של ממשלת ישראל והחוצפה הזאת להוציא בארבע אחר הצהריים איזה יש סגר מחר ואחר כך לחזור בהם. הלקוחות לא חזרו, חלק, היא התקשרה חזרה וניסתה והיא הצליחה לשכנע, אני לא זוכר מתוך ה-22, אולי 5, אולי 8 לקוחות לחזור. סתם היא איבדה, בואו נעשה ביחד חישוב, 15 חדרים, כפול סוף שבוע, נניח 1,000 שקל ללילה, כפול 2,000, 30,000 שקל, ככה, ככה, בהבל פה. מי שמכם להיות כאלה קלי דעת? אני אפילו לא נכנס לגופה של ההחלטה, שהיא גרועה לסגור. אבל נניח החלטתם לסגור, אז אתם יוצאים עם שליפה ומבטלים אחר כך, עליתם לה 30,000 שקל. היא גם ככה מנסה לשרוד. מי ישיב לה את ה-30,000 שקל? מה אתם עושים? איך אתם עושים את זה? לבני אדם אמיתיים? טוב, חבר כנסת בנט מבקר את הממשלה, עוד פעם הוא מדבר על העסקים הקטנים. תשמע, אני אגיד לך, הכל נכון. השאלה אם אפשר לדאוג עכשיו בפינצטה לכל עסק, הוא מדבר למשל על בית מלון, שיש שם אזור פתוח, אז למה סגרו אותו? עכשיו, אתה יודע, כל אחד אפשר לדאוג בפינצטה, בסוף ראש הממשלה צריך לקבל פה החלטה, לתכלל את כל מה שקורה ולקבל החלטה גסה. ככה מנצחים משבר. לראשונה בנט, אחרי 7 שנים, מנהל אופוזיציה מתוך האופוזיציה ולא מתוך הקואליציה. עד עכשיו הוא ניהל אופוזיציה מתוך הקואליציה, וזה פעם ראשונה. אז קודם כל אני מפרגן לו, עושה עבודה אופוזיציונית ראויה לחלוטין, גם יורד לשטח, גם יצירתי, גם עושה דברים. ראיתי הבוקר שהוא הקים עוד תנועה, עכשיו ישראל למען קורונה, מי שזוכר, בנט הקים... הפוליטית. בנט הקים, לפני שהוא הצטרף לבית היהודי, זה היה תנועת הישראלים. ככה זה התחיל לדרך הפוליט שלו, אז כנראה הוא חוזר לישראלים באיזשהו אופן. הוא מנהל סיפור מצוין. שני דברים על בנט. אחד, מצד אחד הוא עושה את זה טוב, מצד שני צריך לזכור, אחרי צוק איתן, בנט הגיע ל-19 מנדטים, לא 14 כמו היום, 19 מנדטים, כי יש לו יכולת לזהות סגמנט ישראלי. הבעיה, מה הבעיה? אין לו בייס. ומה-19 מנדטים זה ירד ל-8. זה לא, אפילו לא ל-12-13, ל-8, בתוך חודשים עצמאים. לא להשתכר מניחוחות ההסקרים. לא להשתכר, צריך לשים לב, הוא מאתגר את המערכת. ואת יודעת, אני לא מהמחבבים הגדולים, בלשון המתה, עדיין צריך להגיד, עכשיו הוא עושה את זה ביושרה, עכשיו הוא באופוזיציה, וככה צריך להתנהג יושב-ראש האופוזיציה. דרך אגב, בניגוד ללפיד, שרק מדבר, הוא גם יורד לשטח, מבין את העניין, מייצר פתרונות טובים יותר, טובים פחות, לא פרים, אפשר לקרוא לזה, אבל אופוזיציה כמו שאופוזיציה צריכה להיות. תשמע, והייתה גם לבנט הזדמנות, אתה יודע, לסייע מבפנים, עכשיו אנחנו ניכנס לוויכוח הישן, זה הוויכוח של תמול. אבל יכל לסייע מבפנים, בנט, יכל לקחת יוזמה. הקיצות האלה והניסיון לתקור עוד פעם בתקופת משבר, אני, יש לי בעיה עם זה גם מבחינת לפיד, גם מבחינת כולם, אנחנו כמו במלחמה. במלחמה, נכון, תפסיקו עם הפוליטיקה הקטנה, אבל זה יותר מדי לבקש. אגב, מכל הצדדים. יותר מדי לבקש, ואפשר להגיד גם שנתניהו עוד חצי תפקיד שר, היה פותר לו את כל הבעיה. צריך לי גם על זה ככה. איתן, אנחנו יוצאים לפרסומות, זה בסדר מבחינתך? את יודעת, צריך להתפרנס. פרסומות. חזרנו אליכם, הצטרף אלינו חבר הכנסת אורי מקלב, סגן שרת התחבורה, יהדות התורה צריך להגיד. שלום, מה שלומך? ברוך השם, כמה שאפשר להגיד שבסדר בימים האלה. כן, אתם, תשמע, אתם חלק כל כך משמעותי בקואליציה,
מתמודדים, צריך להגיד, חבר מפלגדך, גפני, הוא יושב ראש ועדת כספים, ועדיין יש טענות קשות נגד אפליה בציבור החרדי, נגד האלימות בציבור, נגד הציבור החרדי במחאות. מה דעתך בעניין הזה? דעתי, כפי שאת אומרת, אנחנו, הציבור החרדי לקה בכפליים בקורונה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חברתית ותדמיתית. קודם כל נתחיל עם תדמיתית. נצרב בזיכרון של הציבור בישראל, שהחרדים, קורונה זה יד אחת, והם מדביקים והם צריכים להיזהר מהם, החרדים, זה רוטף אותם כל הזמן. זה בגלל מדיניות סגרים, שאנחנו חושבים שהיא לא הייתה נכונה, לא ודאי בצורה שנעשה, אף אחד לא לקח בשיקול מה ההשלכות שיש לסגר, בדימוי שלו, ברצון, בהשתלבות בעבודה, בפגיעה הכלכלית הספציפית שיש, ונעשה, ויש את הרגשה שנעשה לאחר יד, בלי השיקול. הם לא קבוצות לחץ כמו שיש קבוצות גדולות שעושות הפגנות ברחוב בעניין הזה. ראינו קצת הפגנות של, בסופו של דבר, בתוך הסגר, אבל זה ציבור שבא אחרי זה, לא לפני זה שמונים ממנו, כמו אנחנו רואים, אפילו אנשים שבצדק מעלים נושאים שונים, לא מכירים את הציבור הזה, ולא יודעים את אורח חייו, וסופרים אותו גם לא נכון, ואין שקיפות בנתונים. בסופו של דבר, רציתם בתי אב שיהיה נתונים לפי בתי אב? יש הרבה שאנחנו נותנים אותו דבר, אז אם מסתכלים קצב עד בוקר, אנחנו הוכחנו, ראשי הערים הוכיחו, שהמספרים בערים זה בכלל לא מקומיים, זה לא המספרים האלה. אתה יכול לקחת 100 נדבקים, אבל אם הם מתוך 10 משפחות, אז צריך לספור אותם 10, ואולי 12, אבל זה דוגמה אחת שאת הבאת, אבל יש עוד דוגמאות. חלק גדול בכלל הם נדבקים שהם גרים ברוממה, אבל הם לומדים במקומות אחרים, ושם הבעיה. אז סופרים אותנו פעמיים. פעם המקום הזה שאיפה שלומדים, בפנימיה שלהם, פעם אחת סופרים אותם גם המקום שהם גרים שם, ועל זה משליחים השלכות שהם הם גם לא נכונות, גם הסגר הוא לא נכון. בסופו של דבר, אחרי שאנחנו לחצנו, התברר לנו שהסגר הוא לא בא למנוע התפרצות המחלה. זה בא לעשות לחץ, איזה סוג של אמירה, אוקיי, אז תתפנה. הציבור לא מתפנה, לא בגלל שהוא לא רוצה להתפנות. כמה שמשפחות מתחננות, אני מדבר עכשיו משפחות שהן נמצאים ב-10 נפשות, ומבקשים להתפנות. אין איפה לפנות אותם, לא מפנים אותם. 48 שעות עד שבאים לקחת בדיקות. אחרי זה 48 שעות התשובות, אם הן מגיעות. ואחרי זה 48 שעות, הלוואי בפינוי. אני מכיר, אני זוכר לך משפחות שנשלח אותך עכשיו עם 8-9 ימים מחכים. לא, תשמע, אם זה רק 7 נפשות מתוך 10 נפשות, אנחנו לא מפנים. כל המערכת, כל המערכת היא סוג, נגיד את האמת, הציבור, מי שבכלל נתקל היום בביורוקרטיה, מאוד מאוד מורזב. בגל ראשון היה כושר ספיגה, היה אימון במערכת. הציבור איבד אימון במערכת, זה לא יעזור. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את ההוראות הסותרות, את כל את הטעויות שיש. כל אחד אומר אחרת. אנחנו צף גם מה שקורה בתוך המשרדים הממשלתיים. הרבה אגו, הרבה סוג של מקצועיות. למשל, אתה תומך בעמדה של גנץ, של השר גנץ, שצריך להעביר את הניהול למשרד הביטחון? אני לא יודע מה משרד הביטחון הוא יותר טוב או לא טוב, אבל דבר אחד, מה שעכשיו זה ברור שלא טוב, אז יכול להיות שמשרד הביטחון זה יותר טוב, שזה מעלות, שזה חסרונות. אין ספק שהשיקולים הפוליטיים, השיקולים הפוליטיים מאוד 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 דומיננטיים גם בכל השיקולים, וזה דבר שהציבור, ציבור שחושב, לא מוכן ללכת ככה, הוא עושה מאמץ. הציבור מתעייף. את יודעת מה שזה? רק החלטה קטנה, לסגור כיתה, להכניס את כל הכיתה, גן, יש לי נכדה שבגיל 5, כל מי שהיה בגן נמצא בבידוד. המשמעות, אין בידוד לילדה, צריך כל הבית לבידוד, מה ההשלכות של זה? ואחרי זה מתברר, שזה לא נכון, שהילדה הזאת 8 ימים לא הייתה בגן ואין לה סימפטומים. זה אומר, לפי הוראות של משרד הבריאות, לא צריך. את לא יודעת מה עוברת מערכת החינוך, הם לא משיגים למשרד הבריאות, מה עוברים ההורים, הם לא מקבלים תשובות ברורות, לא כן, זה תשובה אחרת. אני מראה שחור על גבי לבן, משרד הבריאות, אני מביא לך דוגמה קטנה. ככה לכל האורך של ההתנהלות, מאוד מאוד קשה, מול תוצאות הבדיקות, מול לקחת הבדיקות, מול אנשים שנכנסים לבידוד, והם רוצים להברר את זה, הם לא היינו, לא יכול להיות, אין לנו דבר כזה, ואין מי לדבר. יש מתח, הגל השני מביא איתו לא רק תחלואה גדולה, אמנם, ברוך השם, אנחנו יודעים שבזנב, התוצאות, בהנשמות, אנחנו מקווים כן. שישר ככה, אבל בסופו של דבר, הביא את המערכת לקשל שהציבור מאוד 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 מאבד אימון, על אף שהוא שומע, הוא שומר על ההוראות, הוא שומע על ההוראות, וזה הרגשה קשה מאוד. ואנשים יחד עם ההיבט הכלכלי, הציבור החרדי יש בו, הוא אחרון ברשימה, הוא הראשון לצאת, שהוציא אותו מעבודה, ואחרון לקבל אותו בעבודה, בחלטים. יש גם הרבה בעיות ספציפיות. הממשלה מתקנת תקנות, מודיעה על מבצע כזה, על נועל כזה, החלטה כזאת, החלטה אחרת, בסופו של דבר, היא מאוד מאוד כללית. הם לא לוקחים לעצמם קצת עבודה, הם לא מאמינים במערכת של עצמם, שהם יכולים לתת לזה הרבה יותר אלסטית, הרבה יותר מתאימה.
סגן השרה, זה נשמע כאילו אתה יושב באופוזיציה ואתה אומר לי את הדברים האלה. אני קודם כל, גם כשאתה בקואליציה, מותר להעביר ביקורת. אני, אם אז איך אדם, מטפלים? אתה אנחנו, יודע, אנחנו... אני יודע שאני משרד התחבורה עושים דברים, עשינו באמת דברים. אני חושב גם השרה עשתה, מי שבודק אחרי דברים, התחבורה הציבורית הייתה כבר לא הייתה קיימת היום. אם לפי החלטות של משרד הבריאות, אם לא היינו באמת עומדים חזק על כך, על לא סופי שבוע, כמה הייתי צריך לשכנע שסופי שבוע זה לא, בשעה 8 בערב, אחרי 8 בערב, זה לא בילויים. 8 יש זבניות וזבנים ובעלי חנויות שפותחים, ובימי שישי בבוקר נוסעים לעבודה אלפים אלפים. אני הבאתי מערים ומקומות, ולכן סוגרים את המשק. עכשיו אני רוצה להבין ממך. תראה, ראינו את ההפגנות במשך השבוע, ראינו שלשום הפגנות מאוד אלימות בתל אביב בירושלים. צריך להגיד, רובם, מה שאנחנו רואים בתמונות, זה חברה חילונית. ואין הקפדה על הנחיות, והשוטרים מתמודדים עם זה ככה באורך רוח עד 12 בלילה, שאז כבר כאילו כבר רוצים לפנות כי השכנים מתלוננים ויש מפגע תברואתי וחוסמים כבישים, ואנחנו רואים אלימות מאוד קשה. רואה את זה אנשים אפילו דתיים, שומרי מסורת חרדים, שאוסרים עליהם להתפלל בבית הכנסת שלהם או כמות מסוימת של מתפללים, ושואלים מה ההבדל בין זה לזה? זאת שאלה הכי ערכית במרכאות שיש, כשאנשים אומרים להם הגבלות ובערכים הכי גבוהים שלהם, ורואים ומכנסים ערכים אחרים, שגם אם ערך ההפגנה זה ערך אצל הציבור מסוים, אבל שלא מתחשבים בערכים שלפי כל קנה מידה הם לא המציאו את הערך הזה של תפילה בציבור ותפילה בבית הכנסת עכשיו לקראת הקורונה. אנשים שאלפי שנים, אנחנו ברצף של בשורשיות הקפדה, אנשים יכולים לנסוע שעה בשביל להתפלל למניין, וסוגרים את הבית הכנסת, מצמצמים את זה, וגם כאן זה בדיוק הנקודה שבמקום נדברת ואילת את זה. 10 מתפללים. מה זה 10 מתפללים? זה בית הכנסת של 10 מטר, בית הכנסת של 100 מטר, של 500, של 1,000 מטר, 10 איש. מה זה 10 איש שצריך מניין? מי שיודע, אין מצב כמעט שאפשר להתקיים מניין, שאחד רגע יצא, הוא צריך לצרכים האישיים שלו רגע, אז המניין מתבטל, החזן מפסיק באמצע. הדברים האלה, זה אחד הדברים שמביאים תסכול. אז אני שואל אותך, שוב, זה... אתה בקואליציה, הזכות הזאת, אנחנו... יותר מהזכות להפגין, אני שואל אותך אחרת, הזכות לחיים, כן? כי מה שקורה בהפגנות הללו, אנחנו נדע עוד שבוע וחצי שבועיים, מסכן את הבריאות של כולנו, יש שם אירועי הדבקה המוניים, הזכות שלהם להפגין עולה על הזכות שלנו לחיים, של המשפחות שלנו, של המשפחות שלהם. אנחנו סובלים ושומרים על אף הדברים האלה, אנחנו מחנכים את הציבור. אני אומר לציבור, גם שאתה רואה אצל השני דברים לא נכונים, אל תלמד בזה. תראה, איך זה יכול להיות שלהם מאפשרים למסעדה מאשרים 20 ואחרי זה 30 בחוץ, וממני מבקשים שלא יהיה שום דבר, ועוד דברים כאלה. אנחנו מבקשים לציבור, יש כאן עוולות, חוסר התחשבות, חוסר הבנה, ניכור, אנחנו צריכים להתמודד עם זה. כל זה לא משליך עליך שאתה צריך להתנהג. אתה יודע מה שמסוכן, תמשיך לעשות את זה. ותדע שבציבור החרדי שומרים הרבה. מה שמדברים, יש דימוי לא נכון. הקשיים שיש, המסירות שיש. כי אני ראיתי ב-150 שלכולם יתירו, לא הלכתי מסכות בתקופה הזאת, הלכתי בשכונות, אצלנו, כולם הלכו. הייתי לעצור רכב, ברכב על אמא עם ילדים והולכי רגל. תוריו, לא, אתם לא חייבים, גם את זה לא יודעים. בסופו של דבר, אנחנו צריכים, אסור לנו להתנהג כפי הטענות שיש לנו. זה דבר נכון, טענות קשות מאוד, מהותיות מאוד, שאין להם תשובות, ואף אחד, אף אחד לא, אבל אני אומר, יחד עם כל הביקורת שאני אומר לך, ואני אומר את זה במשרד הממשלה, את הציבור אני מעביר מסרים אחרים. צריך לשמור, בסך הכל שם, מדובר כאן במגפה מסוכנת מאוד, אנחנו לא יודעים מה השלכות, זה שאלה של חיים, אנחנו רואים אנשים שמתים, אנחנו רואים אנשים שנבקים על החיים שלהם, כל אחד הוא חשוב, וזה לא משנה, יש לו רקע, אין לו רקע, היה לו רקע, הוא יכל עוד 20 שנה עוד להמשיך לחיות. לי, מי התחילת הברכת, היה לי חבר נעורים, שמי הגיל הקטן למדו ביחד. שבככה, באיזו הדבקה קטנה, שווק חיים, הדבק את אמא שלו, את גיסו. אחותו ישבה 3 פעמים שבעה על 3 יקרים. גם על אח, גם על אמא, גם על בעל. ואני, זה נתן לי תובנה אחרת, לכל האורך תקופה. נכון שיש הרבה עבודות, אבל אני לא עושה בדווקא, והם לא שומרים, אני לא אשמור. אנחנו, זה יותר מדי רציני כדי לעשות את זה. עכשיו, לא, אנחנו חלילה, מדים, אבל אני אומרת, הם מסכנים את כולם. אבל אנחנו, את שואלת, מה אנחנו עושים? אתה יודע מה, הנה, אני מסתובבת באזור תל אביב, ואני אומרת לך, להערכתי, תוך שבועיים, חצי תל אביב בסגר. זה מה שאני רואה באירועי הדבקה האלה. אנחנו, זה הפחד שלנו. ואתה יודע, הממשלה צריכה לדאוג גם לאלה, למרות שהם עושים לפעמים דווקא, ולפעמים, אתה יודע, והם מכירים את ההנחיות, והמשטרה
המשטרה לא אוכפת, המשטרה לא אוכפת, מה שהיא אוכפת אגב בציבור החרדי... מאוד חזק, ואכיפה סלקטיבית. שאל אותי מי שאל אותי, תגיד לי, איך אתה בכל אופן, היינו בישיבת עם ראש הממשלה, ושאל אותי מי שאל אותי, אבל איך אתה אומר שזה באמת אכיפה סלקטיבית, איך אתה יודע את זה? אז אנחנו יודעים, יש לנו סרטונים שרואים חמישה אנשים הולכים בחד חרדי ועליו מתנפלים, אבל אמרתי עוד אחד, אם יכול להיות שוטר, שוטר, שנותן דוח על אי חבישת מסכה, ושהוא עצמו לא חבוש, זה רק בגלל שהוא רואה שמי שעל ידו הוא אפס או שום דבר. לא יכול להיות בעולם, בטבע האנושי, לא יכול להיות אחד, ודאי מישהו שהוא סמכות, שיש לו סמכות בידיים שלו, שנותן למישהו דוח על זה שהוא לא לבש את זה, שלא עטה את המסכה על האף, והוא בלי מסכה, והוא שואל אותו מה זה, ואנשים שואלים אותו, הוא לא מתייחס, זה רק יכול להיות בגלל שהוא באמת, הוא באמת מפתיע אותו, הוא לא נחשב אצלו. אדם נורמלי שנותן לו תפקיד ושהוא אמונה, ושהוא לא שומע את החוק והוא נותן דוח משית כנס לא, לא קטן על מישהו בגלל שהוא לא שומע, זה לא יחד. הדוגמה האישית שאין את זה, זה משהו רק אם אתה לא מרגיש בכלל שאתה, שאתה בכלל דומה לו שהוא לא, לא נחשב. לכן בדברים האלה אנחנו יודעים שיש הרבה עבודה לעשות, אבל אסור לנו להרפות ידיים. אנחנו נמצאים במצוקה קשה מאוד, רפואית, כלכלית, לאנשים. אנחנו צריכים לחזק את הציבור, להמשיך לשמוע את ההנחיות, ואנחנו צריכים לפעול שההנחיות יהיו מידתיות, יהיו שקולות, יהיו הגיוניות, שהרבה מלחמות מהאגו והמקצועיות לא נראה אותן, שלא יצופו כמו שהם צפו עכשיו. אנחנו יודעים כמה בעיות קשות יש בכל משרד. אתה מדבר גם על האימותים בין חברי הכנסת והשר בליכוד? האמת היא שתשמעו אותי מה אני עושה. את הוויכוחים האלה, אתם יכולה לשמוע, אני לא אומר רק לך את זה. אני אומר את זה במקומות שהכי עדף שאני יכול ידי מסגת ומגעת כדי להשפיע. לא רק אני גם לא חבר בכל הקבינטים, גם השרים, אני גם עומד בקשר עם השרים שהם חברים בקבינט. אני לפעמים מרגיש סיפוק, למשל, כשדיברתי עם כולם, ובסוף שבוע נתנו את התחבורה הציבורית. למשל, שאילו והשרה עמדה על זה, והיינו שותפים בדרך, אז הוא להעלות את זה מ-20 ל-30, שלא לא לפגוע בתחבורה הציבורית. ואנחנו יודעים, כולנו יודעים, תחבורה ציבורית תצטמצם, אי אפשר למוד. יש קו שאומר כבר זה לא תחבורה. 20 אנשים, זה על כל אוטובוס אחד, שני אוטובוסים, עם שני נהגים, לא יכולים למוד בזה. ואם דורשים אנשים לבוא לעבודה, להמשיך את המשק, אתה חייב לתת את הכלים שימשיכו עם זה. לכן אנחנו, תראי, לי יש פריבילגיה שאני מאחל את זה לכולם, גם ביטחון באמונה, זה מחזק, זה נותן כוח, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להתפלל, ואנחנו יודעים שמהרבה מצוקות... כולם יכולים לקחת את זה. אני נותן את זה בחינם לכולם. אני רוצה לשאול אותך לגבי תוכנית הכלכלית שהציג ראש הממשלה נתניהו והשר כץ. ראיתי שיושב ראש ועדת כספים גפני התנגד לתוכנית, הוא חשב שצריך להעביר את הכסף באופן דיפרנציאלי, דבר שלא הוכיח את עצמו עד עכשיו, צריך להגיד, לפחות בחודש וחצי האחרונים. מה דעתך על התוכנית הזו? אי אפשר לקלקל, לתקן קלקול בעוד קלקול. זה נכון. זה נכון שהתוכנית הממשלה לא יודעת, לא יודעת, וזה מה שמשגע אותנו, סליחה שאני משתמש במטבע לשון הזה גם בשגרה, איך המשרדים לא יודעים לתת מענה לאנשים מעבר להחלטה הצרה שלהם, שהם עושים החלטת רוחב, ובשוליים האלה שמתרחבים בתקופת הקורונה, רואים את זה הרבה הרבה יותר בולט, איך שכל כך הרבה אנשים נופלים, והמחים מסכנים, החלטות. אני אביא לך דוגמה אחת, בא אליי גנן, לפני אליי גנן, חרדי, שהוא אומר, אני לא יכול לקבל היום, בגלל שב-2019, בפברואר ובמרץ, משהו שרצים למדוד אותי לפי זה, ההיקפים שלי היו לא גדולים. אתם יודעים למה? בגלל שאז היה גשם, הייתה שנה ברוכה בגשם, ואני בשנה הזו לא יכולתי לשתול דשא או לשים דשא, אנחנו לא, זה לא היה, אז לכן ההיקפים שלי היו נמוכים. אבל עכשיו, אני לא חושב... אז אתה מוכיח שהתוכנית כן צודקת. אז לא, אז מה זה אומר? כי הדיפרנציאלי לא עבד. אבל נכון, אבל זה נכון, אבל זה קלקול שצריך לתקן אותו. מה אני עכשיו אומר? אני כמה שאני לא יודע לעבוד נכון, אני עכשיו אתן לכולם, אני אתן לכולם, אני נתינה לאנשים שאין בהם צורך, שזה מיותר, זה גם נותן, גם פסיכולוגית, אבל אף שאני לא חושב שבגלל שנותנים לשני אתה צריך לתמוך, אבל הבן אומר, אני נמצא כזאת מצוקה, עכשיו נמצא עם כל אחד שהוא על ידי נמצא, שכן שלי שנמצא על ידי, שהוא בכלל במצוקה, הוא מקבל כמוני, אבל זה נניח שצריך לעבוד על המידות, לא להתחשב מה שמסתכלים, אבל בכל אופן, באופן אמיתי, הכסף הזה היה צריך ללכת לאנשים שאכלו, אותם סכומים זורקים באמת לאנשים שאין בהם צורך, 50% מהתקציב, 50% אם לא יותר מהתקציב, הולך לדברים שלא היו צריכים לתת שם, שהם גם מעצמם, הם גם לא דורשים את זה, ואנחנו לא יודעים. יש פה איזה פיל באמצע החדר, הפיל הזה נקרא פקידי משרד האוצר,
שגם חבר כנסת גפני מכיר את הדברים מהוועדה עצמה, לא מעבירים את הכסף כפי שצריך. אתה יודע, מתוך מיליארדים שהיו צריכים לעבור, כ-31 מיליארד עד סוף חודש יוני, עברו 16 מיליארד. סתם נתון שזה נתון שמשרד האוצר פרסם. אז שואלים האזרחים, למה הכסף הזה לא עובר? אתה יודע, גפני מאוד העלה את זה נכון. הוא הביא שורה של דברים. אני יכול להביא לך דוגמה אחת. מי שיצא לחל"ת שהוא מתחת לגיל 28 מקבל את החל"ת שלו ב-40% או אולי טיפה יותר, אבל זה מה שמקבל. שאגב, היום השר קץ הודיע שזה יסתדר, העניין הזה. יסתדר, זה אחרי שאנחנו מעלים אותה, אחרי שתקופה, אנחנו מדברים כבר כמה חודשים שהיו עתימות, אם לא ועדת כספים, אם לא הכנסת, שבאמת נמצאת במקום שצריך גם להחמיל על דברים שהם באמת משנים, מנסים להציף. אני יכול להבין שבימים שגוזרים את זה מהאבטלה, בחור עד גיל 28 או לא משנה, אומרים לו, תשמע, אנחנו לא נותנים לך, אל תברח מיד את מהאבטלה, תעשה מאמץ, אנחנו לא נותנים אותך, אבל לא בזמן קורונה. אנשים שאנחנו נותנים על אמאות לשלושה ילדים בגיל 28 שהם פיתרו אותם ולא מקדמים שום דבר, 40% מהמשכורת של ההכנסה שלהם, ואת מדברת להכיר, אין לי מי לדבר, וכן הלאה וכן הלאה, על זה הדרך, אני יכול לראות לך דוגמאות שלמות. ועכשיו, בסופו של דבר, המערכת לא רוצה אפילו לנסות, היא בורחת. לפעמים תולים את זה במשפטנים, לפעמים אנחנו לא יכולים להיכנס, אנחנו לא יכולים להיכנס מערכת. מדוע המערכת תיתן, ואחרי זה תביא, ומי שלא, אנחנו נגבה ממנו. לא, יש, הפקידות מרגישה שהיא צריכה, כל תפקידה זה ה3% שמתנהגים שלא קשורה, שהם נניח מרמים במרכאות את המערכת, על זה אפשר להקים ועדות, רפואיות, לשלם און כסף בביטוח לאומי, לשלם במקומות אחרים, העיקר שאנחנו חס וחלילה אותנו אף אחד דומה. יש אפשר ללמוד מדינות אחרות, מאמינים באזרחים, ומי שבאמת חוטא, מי שמתנהל שלא ראו, אז הוא קבל גם... אותו. ימצאו אותו, נתנו לה נשאר. תגיד, כן. הכל בסדר בין יהדות התורה לבין ראש הממשלה נתניהו? הדברים יושבים טוב כפי שהכרנו לפני כמה חודשים? תראי, כמו שאת שואלת זוג, תשמע, הכל בסדר אצלכם תמיד, זה גם בשלום בית צריך להתפלל על זה כל הזמן, ולא תמיד יש תקופות יותר, תקופות הארכות. אני לא יכול להגיד לך עכשיו שזה סי, שזה בתקופת הסי שלנו בין נתניהו, אבל בצד שני אנחנו מאוד מעריכים. בגלל שהיו כמה מעשים, היו כמה רגשנו שלא שומעים ואטומים ומנוכרים, וגם כשהבאנו שני צדדים, היה בסוף הדעה המקצועית המחמירה יותר והמנוכרת יותר התקבלה בלי שהרגשנו. אני חושב שהוא עשה כמה צעדים, ואני לא מזלזל בהם, של פגישות, של שמיעה. שמענו אותו שעה וחצי, בימי לפני שבוע. את רואה עם בן אדם, שעה וחצי זה הרבה זמן. ואת רואה גם שפת הגוף, ושפת האוזן, ושפת הפנים, את רואה... יומיים לפני זה הייתה כותרת ביתד נאמן מאוד תוקפנית נגד ראש הממשלה. ראיתי פרשנים חרדים שאמרו שאנחנו לא זוכרים כאלה כותרות נגד ראש הממשלה. אני רואה ששום דבר לא נסתר ממך. את שולטת בכל הזור, בכל ההתרחשויות וגם בכל המגזרים וגם בדברים קטנים. זה, אבל בזכות הכותרת הזאת נפגשנו. אנחנו מקום שבעלי תשובה עומדים, אין אף אחד שיכול לעמוד. יש, אפשר לדעות, אנחנו מרגישים שיש איזה אוזן קשבת, אבל זה עדיין לא מספיק. אני רוצה להגיד לך שאנחנו הולכים על דרך קשה, והצורך הזה בהמשך הקשר, אני חושב שהוא חשוב מאוד, נחוץ מאוד, בלי זה לא ילך. זה לכל הציבור, ואני חושב שגם ראש הממשלה חש את זה. אני חושב שהוא מזהה מאוד מהר, ואת ההתמרות הגדולה מאוד. אנחנו מתוך, גם אנשים שלא באים לחפש אותו, אני לא מדבר על המפגינים נגדו בכל מצב, גם אני עושה דברים טובים. אנחנו אנשים באמת הלכו איתו בדרך, לא, אני אמרת לו מילה אחת. אנחנו הלכנו, יש הרצה אליך, הרצה שינה תלויה בדבר. מלשון מושל מאהבה שינה תלויה בדבר. אמרנו הרצה שינה תלויה בדבר, או נניח שאנחנו מחזקים אותך בלי תלוי. לא שאלים, כן העיתונות כזה, אתה כן השם, לא השם. אנחנו רוצים לקחת לך תפקיד, אתה מייצג, אנחנו רוצים שתהיה חזק, שתוכל לקחת האחריות ולפעול בו. אבל היום זה, יש משהו שאנשים שומעים שאלות ולא מקבלים תשובות. ויש איזה משהו שנפגע בתוך המהות בקשר הזה. ואני מקווה מאוד שהדברים הזה יחזרו חזרה, ושאנחנו צריכים את האמון. אנחנו בסופו של דבר, פוליטיקה זה פוליטיקה. אבל צריך לנהל מדינה. וצריך וסחות. ומישהו נמצא למשמרת שלו, צריך לחזק אותו ולא לחתור. סגן שרת התחבורה, חבר הכנסת אורי מקלב, תודה רבה שהתארחת אצלנו. אני מודה לך על האפשרות להביע את הדברים עד הסוף. תודה. פרסמות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת ניצן הורוביץ, יושב ראש מפלגת מרץ, מה העניינים? שלום לך, מה שלומך? מה אמרת לי רגע לפני השידור?
שביבי ימיו קרובים. תגיד, לא אמרתם את זה כל כך הרבה פעמים? לא, אבל עכשיו אני חושב שזה עכשיו גם... עכשיו זה הזמן. גם פה בתוך סיעות הימין זה כבר דיבור מאוד חזק. שראיתי היום את האימות באמת חסר התקדים בין שר האוצר ליו"ר הקואליציה, שניהם מהליכוד, כן. שניהם מינויים אחרונים של ביבי, מדברים בצורה כזאת אחד על השני. כן, אבל זה אימות ישן, צריך להגיד. אבל אני חושב שזה מעיד על כך שהממשלה הזאת מתפוררת. כן. טוב, שאנחנו שומעים את זה כבר לא המון זמן, של... אבל לא. חבר גסטרוביץ. הממשלה היא לא המון זמן, היא חדשה, ועד עכשיו זה היה מה שנקרא בין כחול לבן והליכוד. עכשיו זה ממש בתוך הליכוד, ואפילו לא תגידי מורדים, או נגיד מחנה שאתגר את ביבי, עכשיו זה ממש הנאמנים ביותר, שכבר נאבקים ביניהם, כי לדעתי מריחים שראש הממשלה מאוד נחלש. זאת שאלה יפה, למה עושים את זה עכשיו דווקא בליכוד. תגיד, מה דעתך על מה שראינו בהפגנות, כל האלימות שראינו שמתפרצת בהפגנות, גם בתל אביב, גם בירושלים? האלימות של השוטרים אכן ראויה לגנאי קשה. האלימות של המפגינים? אני ראיתי אלימות של שוטרים. די, אתה אומר לי עכשיו לא הייתה אלימות מפגינים. חבר כנסת אורוביץ. את אומרת את מה שאת אומרת, אני אגיד את מה שאני רוצה להגיד. האלימות של השוטרים הייתה בלתי נסבלת. וראינו את זה אגב לא רק בהפגנות של נגד השחיתות בבלפור ונגד החרבון הכלכלי, אלא גם למשל ביחס של השוטרים למפגינים חרדים, בדרך שבה שמרו על הסגר בערים כמו ביתר עילית. תראה, אני אגיד לך משהו כללי, לא עליך. הברוטליות של השוטרים הייתה באמת קשה מנסוק. כשאני ראיתי את האופן שבו, ממש באופן עיוור, מפעילים מכתזיות, דוחפים, כולל אנשים מבוגרים, זה דבר שהוא בלתי מסבל. אני אגיד לך משהו כללי, לא עליך. כשמכחישים אלימות, נותנים לה גיבוי. וזה מסוכן מאוד, מסוכן מאוד. ושראינו אלימות של מפגינים, כולל אגב עיתונאי שמתראיין ואומר שהרביצו להצלם שלו עם קרשים, כן? דוקטור אבישי בן חיים. ולכן בוועדת הכנסת, בדיוק בשביל זה, הדגשנו את הצורך בבירור של כל תלונה על אלימות של המשטרה, כדי להבטיח את חופש ההפגנה במדינת ישראל. תראי, גם בתקופות של קורונה, כשנכון, יש לכאורה, אומרים התקהלויות, וזה חופש ההפגנה והחופש של אנשים לבטא את דעתם, הוא אבן יסוד, ואפילו זה לא משנה מאיזה צד אנחנו טוב, באים. טוב, אז האלימות אתה לא רוצה להגיד לי שהיה לא, שם? לא, אני רוצה, היה אלימות, לא, אבל אלימות מצד המשטרה. לא, אלימות של מפגינים. לא, אני אגיד לך למה. מה שאבישי אמר, אבישי בן חיים אמר, שהרביצו לצלם שלו עם קרשים, זה שקר? זה שקול של הליכוד? אמר אבישי בן חיים כל כך הרבה שטויות. הבנתי, אז הבנתי. אז באמת, לא הייתה אלימות של מפגינים? אם את רוצה, תראייני את אביש. אתה יודע כמה סכנה יש בהכחשת אלימות? אבל זה גם אני צריך להגיד לך. כן. למה, יש אלימות בהפגנות הימין? לא, יש אלימות של המשטרה, ואת משום מה עיוורת לה. אני תמיד יוצאת נגד אלימות המשטרה. אז בבקשה, אז תסתכלי בתמונות ותראי. סגן השר, פעם היה, תראי, זה פשוט צריך לפתוח עיניים ולראות. בהפגנות האלה משתתפת מסה עצומה של אנשים. אגב, הייתי שמח אם כולם היו מהשמאל, אבל לצערי הם לא, וזה די מקיף חלקים רחבים. ושאתה רואה את המסה הזאת, זה בין ההפגנות המנומסות בעולם. עכשיו, חד משמעי. לא הייתה אלימות כזו בישראל במחאות. איזה אלימות? על מה את מדברת? אלימות, טוב, אלימות תראי, נגד שוטרים. יש שוטר שהושפט, נשברה לו רגל. זה ברור הוא לי. הוא עבר לינץ', הוא מעיד על עצמו שהוא עבר לינץ' במחאה. למה אתם מנסים, אתם, לא רק את, זה ניסיון רחב שהוא בא מלמעלה לנסות לצייר את ההפגנות האלה כאלימות. ראש הממשלה אומר לנו, בוודאי. אז אתה אומר, את התמונות משקרות. כן, התמונה ודאי. שוטר שעבר לינץ' משקר. אני אומר לך מה אני ראיתי בתמונות, ראיתי אלימות קשה של המשטרה נגד המפגינים. אגב, אתה יודע מי לא רוצה להקים, אתה יודע מי לא רוצה להקים ועדה לבדיקת מח"ש, כן? השר ניסנקורן, הוא לא רוצה להקים את הוועדה, כי סגן השר יברקן לוחץ עליו. תראי, אני רוצה אבל לשאול אותך גם היא... על הפרת הנהלים. לא, אני שאנחנו... רוצה לשאול אותך, למה שיש... התחלפנו? לא, אבל תראי, את לא פה בתור שאלות, את פה בתור דוברת של ראש הממשלה. לא, אז אם דוברת של ראש הממשלה, אני יכול לשאול אותך שאלות. אם אני דוברת של ראש הממשלה, אז אתה פעיל פוליטי, אתה לא חבר כנסת. אבל אני ראש מפלגה, ודאי שאני פעיל פוליטי. אתה לא, אבל אני ראש מפלגה. אתה אקטיביסט, אתה לא יכול להיות חבר כנסת, אם אתה... לא, אבל חבר כנסת הוא חייב לייצג את עמדותיו, נו מה, אני לא... עכשיו, אני רוצה להבין... אני האחרון שיכול להגיד שאני לא פוליטי. אני רוצה להבין... לא, אתה פוליטי, אתה נבחר ציבור, אבל אם אתה מקטין את עצמך לרמה של אקטיביסט פעיל, פוליטי זה משהו אחר. אני חבר כנסת פעיל. אוקיי. אני רוצה להבין ממך על הפרת ההחלטות הממשלה באותה מחאות. אי-עטיית מסכה, עומדים בצפיפות,
זה לא מטריד אותך הדבר הזה? בהפגנות שאני הייתי, קודם כל ראיתי שאנשים מאוד מקפידים על הכללים האלה, כולל מסכות, כולל ניסיון לא לעמוד קרובים מדי. הבעיה שכשהמשטרה, ושוב אני חוזר לזה כי זה קריטי, המשטרה שאמורה לשמור על הסדר, שהיא דוחפת אנשים, שלמשל מפעילים מכתזית, שזה זרם מים עצום שדוחף אנשים אחד על השני, אז איך מצפים שאנשים ישמרו מרחק? קודם כל המשטרה הזאת שנמצאת מסביב ואוכפת את הסדר או אמורה לאכוף, היא זאת שצריכה להתחשב בעניין הזה. אני חושב שהמפגינים, ככל שאני רואה אותם, ואגב, במוצא שבת האחרונה, הייתי גם בהפגנות שהיו נגיד על הגשרים ובכיכרות בכמעט 200 מוקדים ברחבי הארץ, ברוב המקומות שאני ראיתי במו עיניי, עמדו אנשים מסכות ושמרו על הכללים. אז יש תמונות שרואים אותם בצפיפות, ואני רוצה לשאול אותך, אם אנחנו רואים, תראה, אפשר להכחיש את התמונות עד מחר, אבל אנחנו רואים תמונות של אנשים שעומדים בצפיפות בלי מסכות. את בוחרת להסתכל על תמונות מסוימות, ואני בוחר להסתכל על החירות. אז אני רוצה לשאול אותך, אם זכות המחאה במדינת ישראל עולה על הזכות לחיים? זה לא הזכות לחיים. זכות המחאה היא זכות, בוא נקרא לה, עליונה. היא לא מצדיקה דברים של אלימות, ואני נגד אלימות. לכן אני אומר שעיקר הבעיה פה היא מצד השוטרים שמפעילים אלימות. אני חושב שבתנאים הנוכחיים, בטח שחלק מההחלטות של הממשלה כל כך שנויות במחלוקת, והיא עצמה מבטלת אותם ולא מסוגלת לדבוק בקו מדיניות אחד, בין אם זה בנושא הכלכלי או בנושא הבריאותי, הפגנות הן חיוניות ממש, והממשלה צריכה להבין את זה, ולא להגיד, ההפגנות לא גם בסדר. גם אם זה מסכן חיים. כי אתה יודע, יש מצב שעוד שבוע, שבועיים, צריך לעשות את זה בלי שזה יסכן. יש לי קולגה, יש לי קולגה עיתונאי, קולגה עיתונאי, שהלך לסקר מחאה במוצאי שבת, בתל אביב, והוא נכנס לבידוד. אני מניחה שעוד רבים נכנסו לבידוד, כי היו מספר מאומתים באותן מחאות, ואלה הנחיות וצריך לעמוד בהן. השאלה אם עוד חצי, עוד שבוע, שבוע וחצי, חצי תל אביב, בסגר? את יודעת, לפני כמה שבועות או חודשיים כבר הייתה הפגנה, זה היה בגל הראשון, ואני השתתפתי בה, ויאיר נתניהו צייץ, שהוא מקווה שכל הזקנים שהיו בהפגנה ימותו מהשמאל או משהו מהסוג הזה. אני לא חושבת שהיה ציוץ כזה, אבל אולי כדאי להביא את הדברים, אולי כדאי להביא את הציטוט, כדי שלא נוציא דיבה חלילה. הוא נזף בנו על חוסר האחריות שאנחנו מתקרבים. כן, זה בהחלט חוסר אחריות. ואז הוא אמר, אני מקווה שאלה שימותו זה יהיו מהצד שלכם ולא מהצד שלנו. אוקיי. אף אחד לא מת כתוצאה מההפגנה הזאת וכו'. לא נדבקים בקורונה, בהפגנות? נדבקים, שוב, אל תקחי אותי לפינה הזאת. אני אומר שצריך להקפיד. אני רואה שאתה לקחת אותנו לפינה הזאת. אבל ככל שאני רואה, אנשים כן שומרים על העניין, וצריך שהמשטרה תבין את זה גם כן, ולא תדחף אנשים בהפגנות. אז מה אתה רוצה, עשרות אלפי שוטרים במחאה? לא, אני רוצה שהשוטרים יבינו שההפגנה תקרה, ויהיו עוד הרבה הפגנות, אנחנו עכשיו הולכים לקראת קיץ חם מאוד, וגם, אגב, אם אני אגיד להם לא להפגין, אף אחד לא שומע בקולי, זה אנשים שיוצאים, זה לא שזה... לא, שאלה אם הממשלה צריכה לדאוג לבריאות הציבור, ולהגביל מחאות. גם היא צריכה לדאוג לבריאות הציבור, וגם היא צריכה לאפשר הפגנות, כמו שהיא צריכה לאפשר הרבה דברים אחרים. זאת אומרת, תפילה צריך להגביל לעשרה אנשים, אבל מחאה אפשר להתפרע. תראי, זה לא אמרתי שאפשר להתפרע, אבל מחאה צריך לקיים. אין, ברגע שאתה אוסר מחאה, ברור לי שלנתניהו יש אינטרס לעצור את המחאות, כי הן לוחצות עליו קשה מאוד. זה, אני חושב, אולי המחאות שמופנות אליו, אולי הכי חריפות הרבה מאוד שנים. אבל הציבור רואה את האלימות, ויכול להיות שזה דווקא מסייע, אם אתה מדבר על ההיבט הפוליטי, מסייע לנתניהו מבחינה פוליטית, קוראים את האלימות, אומרים, השמאל הזה אנרכיסטי, זה מה שהשמאל יודע להביא. אתם אומרים את זה בכל מקרה. מי זה אתם? אתם, הימין. לא, כי שמעתי שאני דוברת ראש הממשלה לפני רגע. הימין ותומכיו של נתניהו מקרב עיתונאי הימין. מותר שיהיה לנו עמדות גם לכל אחד. אז אני אומר, אז אתם. אז לכן אתם מגדירים את זה כך. אגב, בכל פעם שיש הפגנה, נגיד של השמאל או מישהו שהוא לא בקו של ביבי, ההתקפות שלכם חריפות אני ביותר. אני ראיתי אלימות. אותי לימדו שאין אלימות במחאות, הייתי במחאות, אמרו לי שאין אלימות, ואז ראיתי אלימות במחאות של השמאל. אני אומר לך, פתאום גיליתי שיש אלימות בשמאל. תראי, בסוף, כשבאים מאות אלפי אנשים, תמיד אפשר למצוא מישהו ולהגיד, אבל הנה, וזה מה שאתם עושים. ומתעלמים מכל ה-99% של התמונה הגדולה. מה שאני רואה מול עיניי, זה באמת גל עצום של אנשים שיוצאים בגלל שהם מרגישים שבאמת האמון שלהם במוסדות השלטון נגמר,
הן מבחינת הפונקציה הבריאותית והן מבחינת הכלכלה, שזה עכשיו אולי הכי בוער לאנשים, הפגיעה הכלכלית. וזה, תשמעי, זה יהיה קשה מאוד לעצור, וגם אם תגידי הדבקה, לא הדבקה, וזה, זה יהיה קשה מאוד לעצור. לא, פשוט כל האנשים שהיו שם ייכנסו לסגר בקרוב, זה מה שיפתור את המחאות, אגב. בסדר, אבל זה לא יפתור את המחאות. ואז תגידו שגם השבת משתף פעולה. זה לא יפתור את המחאות אם נתניהו לא ישפר את דרך קבלת ההחלטות בנושא הכלכלי. לא יעזור שום דבר. וכל הניסיון, למשל, קיימנו רעיון שלם, בלי לגוע בעצם העניין, שזה המשבר הכלכלי והבריאותי. אתה מתנגד לתוכנית של נתניהו או שאתה תומך בה? אם זאת הייתה תוכנית, אז הייתי יכול להתייחס. מה שנתניהו עשה, שגם זה עלה ונפל תוך שלושה ימים, זה לדבר על איזשהו מענק חד פעמי שיש, גם עכשיו לא ברור בכלל אם הוא יהיה בכלל. אז זה לא תוכנית. מה שאנחנו רוצים, ואנחנו גם מפרסם תוכנית משלנו, זה תוכנית סדורה שמדברת על איך מחזירים אנשים לעבודה, ואיך מחדשים את המשק לקראת צמיחה, ואת זה אין. חוץ מלדבר על מענקים שהוא דיבר עליהם כי ההפגנות הלחיצו אותו, ואז הוא חשב שבאמצעות הכסף הזה הוא ירגיע. אז זה לא בגלל שהכסף לא עבר, זה בגלל שההפגנות לחיצו אותו. כי הוא עשה את זה ביום חמישי, ביום רביעי, אחרי שהיה את כל הזה. כבר אתמול התברר שבעצם זה לא הולך להיות, ולא הולך ה-750, וחלק מהאנשים לא יקבלו, כך שזה לא תוכנית. זה לזרוק משהו בדיבור, הייתם בעד לפני זה, אני לא יודעת אם אתה אישית, אבל ראיתי קולות בשמאל שהיו בעד לחלק. אני בעד מענקים, אגב, בארצות הברית עשו את זה כבר מיד שפרצה הקורונה, $1,000 לאזרח, את זה היה צריך לעשות לפני 4 חודשים בארץ, וגם אני אומר לתת את זה אוניברסלי, זה אני בעד. אבל זה צריך להיות מלווה בעוד הרבה צעדים אחרים, שאותם הממשלה לא עושה בכלל. כי אם היום תשאלי, אפילו אנשים בתוך הממשלה, תראה למשל מה הולך פה בקורונה. הממשלה עושה משהו, וועדת הקורונה הופכת, כי בעצם היא מוצאת שהממשלה קיבלה את זה בלי שום בסיס של נתונים. אז היום למשל החליטו כן לפתוח את הים, כן לפתוח בריכות, כן לפתוח מסעדות, אחרי שהממשלה החליטה לא לעשות את זה. אז את מבינה, יש כאן... דמוקרטיה. כן, אבל יש כאן מצב של חוסר הנהגה, והציבור רואה את זה. הציבור לא מבין לאן ראש הממשלה לוקח אותו. ואני חושב שראש הממשלה... מוטב שיתפטר, כי אני חושב שהוא פשוט גמר את הסוס. תגיד, ואני חושב אנחנו... שגם בליכוד רואים את זה. אפשר לדמות את המצב הנוכחי למצב של מלחמה בעיניך? אפשר. משבר הנוכחי זה כמו מצב מלחמה. חירום, אין ספק. אתם לא חושבים גם באופוזיציה, גם מרץ, הקיצוני ביותר לראש הממשלה נתניהו? אנחנו לא קיצוניים. הקיצוניים מבחינת הדעות, לא... מהקיצוניים מבחינת הדעות, הפוך מנתניהו. טוב. אתם לא חושבים שבעת הזאת צריך לאחד כוחות, להגיד, בוא ניתן לממשלה הזאת להתנהל עוד כמה שבועות. אבל היא לא מתנהלת. המאבקים הפוליטיים שערו. היא לא מתנהלת. בזמן שעבר מאז הגל הראשון, נתניהו לא טיפל במשבר הקורונה. הוא התעסק בסיפוח. איך היה בגל הראשון? טיפל טוב? גם כן, לא. אבל, אבל שוב, אוקיי. אבל זה, הוא בעצמו אמר בגל הראשון, הוא בעצמו אמר, שזה לא שהווירוס נעלם. נכון. היה סגר דרסטי, שגמר לנו את הכלכלה וגמר את החיים להרבה מאוד אנשים. ואז, פתחו מהר מאוד, ובעצם לא קרה שום דבר. למשל, את כל מערך... תגידי, את חושבת שנתניהו עושה מה שאני אומר? לא, אני אומרת, היה לחץ גם בשמאל וגם בתקשורת. לא, אי אפשר להאשים עכשיו אותי בזה שפתחו. אני אומרת מאיפה הגיע לחץ. צריך להחליט. אם זה הקרדיט של ביבי, כי בסוף הגל הראשון הוא לקח את הקרדיט ואמר, אני הדברתי את הקורונה, מתקשרים אליי מכל העולם ללמוד ממני. אז עכשיו, זה אשמת מי? ההוא מרשות המיסים, שאול מרידור, מי זה היום? ישראל כץ. כל יום יש מישהו אחר. אשמות אחרות, אבל אנחנו כל יום מישהו אחר, רק לא ביבי. ביבי, איזה ילד בפינה, מסכן שבוחה. לא, הוא ראש הממשלה והוא מנהל פה את המשפט. אז אם ראש הממשלה, זה לטוב וזה גם לרע. ועכשיו זה רע. ואני חושב שראש הממשלה, אני חושב שדי, הוא גמר את זה. אין לי מה להגיד, אני לא חושב שהוא, אני לא אגיד לו להתעשת, כי הוא לא יעשה את זה. הוא בזבז את הזמן מאז הגל הראשון, ואני חושב שהוא גמר את הסוס. גמר את הסוס, זה הסיכום. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, תודה שהתארחת אצלנו, יושב ראש מרצ. בזמן כנסת, יש לנו עוד שעה. עמוסה, היה לנו דיון מאוד מעניין עם חבר הכנסת הורוביץ, תכף נעסוק בעניין הזה גם, שלום איתן זליגר מצטרף אלינו שוב. תשמע, ניצן הורוביץ אומר לנו, אין, ראש הממשלה נופל, זהו, נגמר הסיפור. טוב, נו, בסדר, אני לא נעים להגיד. הוא חבוט, הוא... הוא מחנה שכבר 40 שנה אומר שראש הממשלה נופל, ונתניהו כבר 11 שנה, ומתישהו זה יקרה. הוא גם גרה לי דובר את ראש הממשלה, כי קשה לו להתמודד עם תקשורת שהיא לא תקשורת. כן, אני חייב להגיד, שמעתי כמה דברים שהוא אמר, אחד הדברים שלי הכי הפריע, זה על הזכות האבסולוטית של המחאה, כאילו שזה הזכות האבסולוטית, למשל, הוא לא נלחם על זכות התפילה. איתן, דיברתי איתו, שאלתי אותו 4 פעמים על אלימות של המפגינים, והוא דיבר על אלימות שוטרים. הוא לא רצה להודות שהייתה אלימות מפגינים, ואמרתי לו את הדברים, ברגע שאתה מכחיש אלימות, אתה מגבה אותה.
דרך אגב, אני רוצה להגיד דבר אחד. ממנו אני מאוד מאוכזב. למה? כי מי שמגן על שומרי הסף צריך גם להגן על השוטרים. אני פחות מגן על שומרי הסף, ולכן אני חושב שאפשר לתקוף את המשטרה. זה לא כזה, הם לא כאלה קדושים, ובאמת המשטרה עושה הרבה פאולים. נכון, אגב. גם מול מפגיני ימין, גם מול מפגיני שמאל. אבל האנשים שלו, הוא והמחנה שלו, שכל היום מסבירים לנו ששומרי הסף הם האלוהים, פתאום ששומרי הסף ממשרד הבריאות אומרים שצריך לסגור, אז אומרים, רגע, הם לא יודעים שהמשטרה עושה ככה, פתאום הם לא יודעים. אז תחליט אדון ניצן הורוביץ, תחליט אדון מחנה שומרי הסף. האם שומרי הסף הם תמיד צודקים ואז אני לא מתווכח איתם, או שאפשר להתווכח עם שומרי הסף ואל תבוז לאלה שמתווכחים איתם. בוא נראה דברים שאמר השר אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, אתמול במשדר המרכזי אצלנו בערוץ 20, דברים שקשורים בליאת בן ארי. בוא נראה. בתור שר משפטים לשעבר, האם ראוי בעיניך שפרקליטת מיסוי וכלכלה ליאת בן ארי תמשיך בתפקידה לאחר שנחשף שבוצעו עבירות בנייה לכאורה? אם זה אכן הדבר שקרה, אני חושב שזה בושה וחרפה שמי שמטיפים כל היום לניקיון כפיים ותואר מידות ושמירת החוק וממציאים תיקים שלא היו, הרי העבירות האלה שהם הגישו את כתב אישום נגד ראש הממשלה חסרות תקדים בארץ ובעולם, פתאום מתגלים בכלכלתם, ובהחלט אני חושב שאין מקום שהיא תמשיך לשרת שם. טוב, הדברים של השר מרוחנה, הוא אומר על יד בן ארי לא צריכה להמשיך לתפקד, להיות בתפקידה. אני לא יודע אם אני מסכים עם כל דבר שזה ישר לא צריכה למלא את תפקידה, אבל אני מצפה ממערכת המשפט לחקור את עצמה, לבדוק את עצמה, האם זו עבירה, קודם כל... צריך להגיד, עבירות בנייה, לכאורה, מדובר על איזשהו משהו שהתגלה שם, כנרת ברה שיוכלת לי, אני הביאה את זה? העבירות בנייה שלה היו פחות חמורות מאשר התשובות שלה לעבירות בנייה. נכון. בעלי, אני לא יודעת, בוא, תגידי, טעיתי, תגידי, עשיתי פאול, זה לא עבירה כזאת חמורה, אז בוא ניתן רק את הפרטים. עורך הדין כנרת ברה שהביאה את זה, מדובר על איזשהו פיצול דירה בנכס בראש העין, ששייך ליד בן ארי ולבעלה, ובאחת התגובות שלה היא גם אמרה, ביקשנו את האישור לפיצול לאחר בעצם הפיצול. זה צריך להגיד, בוא, אנשים לא היו, נהיו בישראל, רמטכ"ל שהיה אמור להיות רמטכ"ל, לא נהיה רמטכ"ל בגלל עבירות בנייה כאלה ואחרות. אומנם טיפה עבירות יותר חמורות, אבל עדיין זה עלה לחקירות ולסף גבוה. לא, אני אגיד לך מה מפריע לי, היא אשת חוק בישראל. היא אשת חוק? היא אמונה על נדבך מרכזי במערכת אכיפת החוק. לגמרי, והתירוצים שלה הם של אחרון העבריינים. אני לא יודע מה המעשה שלה הוא של אחרון העבריינים, אני חושב שלא. זה מעשה, את יודעת, חמור, אבל לא של אחרון העבריינים. התירוצים שלה, הסיבות, וכל הדברים האלה הם קצת של אחרון העבריינים. קצת דומה לחופשה באפריקה, כאילו, את יודעת, יצאתי, לא ידעתי, הייתי פה, בוא, הבת שלי בת ה-12 מביאה תירוצים יותר יפים. ואתה רואה, ובתקשורת הישראלית, כאילו, מהדורות החדשות, כאילו הנושא לא קיים. אתמול השר אמיר אוחנה התבטא בעניין במשדר המרכזי של ערוץ 20. ראיתי פולו-אפ על האמירה עצמה בכל מיני מהדורות, אבל על העניין, על הלכאורה עבירה, לא דובר. בצער גדול צריך להגיד שכל המערכת הפוליטית מגינה על מערכת המשפט, בעיקר בגלל שהיא מפחדת שתקוף אותה. מערכת המשפט היא מאוד מאוד אלימה וחזקה בישראל, וגם האנשים שתוקפים היום את שלטון החוק, או מבקרים, יש שלטון החוק, הם לא תוקפים, הם מבקרים, זה תפקידם לבקר. יש ביקורת. היו שנים שהם הגנו עליהם יותר מדי. אני רוצה להביא לפניך דברים שכותב היום רביב דרוקר במאמר בהארץ, והוא מתייחס ליחסים בין גנץ לאשכנזי. הוא כותב, האם מעוניין אשכנזי שגנץ יחוסל והוא הירש אותו? בסביבן סגן חושדים. הוא כותב פה עוד כמה דברים על מקורבי גנץ ואשכנזי וכו', אבל השאלה הזאת של פתאום הוא מעלה, האם אשכנזי רוצה לחסל את גנץ פוליטית ובסביבת גנץ חושדים? יש פה משהו שהוא לא נורת הזרה, הוא פרוז'קטור מהבהב. לגמרי, תראי, רביב דרוקר, אני לא דיברתי איתו לאחרונה, ובטח לא ב-24 שעות האחרונות, אבל צריך להגיד דבר אחד, מאז הבחירות הוא די תומך במהלכי גנץ. זאת אומרת, בגדול, המאמרים, הוא גם תמך בממשלת האחדות, בניגוד לרוב המחנה שהוא מגיע ממנו, הוא עשה כל מיני מהלכים, הוא גם אמר שגנץ מתפקד לא רע, זאת אומרת, אז לכן ההנחה היא שזה בממשלת גנץ. בהחלט זה סוג של נורת הזרה לאשכנזי, אל תתחיל לחפור את המנהרות, כי אנחנו כבר מתחילים להעיר אותם. אני חושבת שהמנהרות כבר סלולות היטב. תראה, אנחנו זוכרים את הריבונות, נכון. שהוא הלך ותדרך עיתונאים לגבי הריבונות, אחרי זה הוא קודם עשה את זה בתדרוך אוף רקורד, אחרי זה הוא כבר הזדהה במאמר של יוסי ורטר, הוא אמר על הדברים שהוא אמר למייק פומפאו, כלומר, ממש, גנץ, אשכנזי לקח על עצמו את הקרדיט של לטרפד את תוכנית הריבונות, אחר כך,
רצה איזושהי הדלפה שמתנגדת לתוכנית הכלכלית של נתניהו, מתוך אחד משרי הבכירים של כחול, אבל אני רק יכולה לאמר במי מדובר. כלומר, הוא לוקח על עצמו, הוא מתדרך עיתונאים, הוא לוקח קרדיטים, הוא מומחה בהדלפות. אבל לאשכנזי יש שתי בעיות. אחת, זה העניין המשפטי שלו. כל פעם שהוא ירים את הראש, ריח הפגר. כן, יהיה מי שידאג לנו. ריח הפגר עדיין בחדר. הדבר השני שאסור לשכוח, בקרב חברי הכנסת של כחול לבן, לא יודע מה זה תנועת כחול לבן, כי זה נראה לי משהו אמורפי, לא קיים. בקרב חברי הכנסת של כחול לבן יש רוב ברור לאנשי גנץ. זה אנשים שגנץ הביא, אנשים שמחויבים לו, שמתנהלים איתו, ולכן אולי הוא יכול להרים את כל המחנה, זה אחדות בין כחול לבן ליש עתיד חדשה שתהיה, אני לא מאמין. אבל יש לו בעיה בסיסית, כי בסוף בפוליטיקה... לא, תראה, הוא פשוט רוצה, ככה אני מעריכה. לבדל את עצמו. שגנץ לא יהיה ראש ממשלה, כן? כל הסיפור הזה של פיזור הכנסת, זה הוא לא פחות תומך במהלך. גנץ לא יהיה ראש ממשלה, יבינו שהסיפור שלו עבוד, גבי אשכנזי יבוא כאיזשהו מושיע חדש. נכון, אבל לזה אני אומר, ברור שזה השאיפה שלו, הוא לא קיבל את מנהיגותו של גנץ מהיום הראשון, הוא הבין שהוא רק סוג של פלטפורמה להגיע למערכת הפוליטית, הוא לא יכל להגיע כמספר אחת בגלל כל מה שאמרנו, ולכן הוא היה צריך פלטפורמה כמו גנץ, פלטפורמה נקייה. עכשיו נגמר הפלטפורמה וצריך לחסל אותה, אבל בפוליטיקה צריך בסוף גם ידיים, אצבעות. כל השאלה אם הוא הצליח לקחת את אנשים כמו חילי טרופר, אסף זמיר, אנשים שמזוהים לגמרי עם בני גנץ, אנשים שחייבים לבני גנץ את הקריירה הפוליטית שלו, אנשים שהלכו איתו ביחד, האם הוא הצליח? אני לא רואה את זה כרגע קורה. איך זה יקרה? תמיד הכל יכול לקרות. הוא בהחלט מסמן את זה, הוא בהחלט קשה לו מאוד להיות מספר 2. מי שהיה רמטכ"ל לא יודע להיות מספר 2, ראינו את זה אצל בוגי יעלון, ראינו את זה כל הרמטכ"לים בישראל. לא רק זה, הוא מיומן בלנסות לפגוע ב... נכון, וזה לא רק מספר 2, הוא מספר 2 של מישהו היה המפקד שלו. כן. גבי אשכנזי היה המפקד של גנץ. כן. אנחנו צריכים לשכוח את זה. בצבא, זה לא כמו באזרחות שאפשר להקפיץ. מי שהיה רב אלוף לפניו, הוא צריך להיות המפקד. תשמע, אני רוצה להגיד לך, אסור לזלזל, אפילו לא בקמצוץ במהלכיו הפוליטיים של אשכנזי. אני חושבת, אפשר להגיד על אשכנזי שהוא היה פוליטיקאי בעודו רמטכ"ל. פוליטיקאי מדהים, כן? כל המהלכים שעושה עם אהוד ברק. פרשת אשכנזי מנדלבליט שזכתה לכינוי פרשת הרפז, זה מהלך מבריק נכון. של אנשי יח"צ ופוליטיקאים ואנשי תקשורת ששילבו זרועות כדי להפוך את זה לפרשת הרפז. כלומר, האיש מתוחכם מאוד, מבין תקשורת, מבין פוליטיקה. ואני אומרת את זה חד משמעית, הוא מתדרך עיתונאים בכל המערכת, יוצר איתם קשרים טובים, מבוססים, שמבוססים על הדלפות, מבוססים על מידע. תשמע, עין פקוחה גם מנתניהו, אבל יותר מגנץ. ולקח תפקיד שהוא לא יכול להיות מואשם בשום דבר במחדל הכלכלי ובמחדל הבריאותי, אין לו שום אחריות פה, הוא אפילו לא יכול לנסוע, אפילו המחדל של יחסי החוץ הוא לא, כי הוא לא אחראי על מחדל יחסי החוץ, ולכן הוא נמצא במצב שהוא כאילו לא אמור לסבול, ואם אשכנזי, הרי מה יעשו? נגיד מחר בבוקר יש בחירות, או עוד שנתיים יש בחירות. אגב, הוא גם כמעט לא מתראיין. כן, יבוא סקר. ויגידו, השמאל או המרכז, לא יודע איך תקריא ליצור הזה, ברשות גנץ מקבל 10 מנדטים, וברשות אשכנזי 15 מנדטים, האם גנץ לא מוכן להקריב את עצמו למען המחנה? זה התהליך הידוע. כל השאלה היחידה, האם בסוף הידיים יישברו? אני מעריך שכרגע אין לו מספיק ידיים ואין לו מספיק אצבעות לעשות המהלך, אבל בהחלט הוא עובד, כמו שאת אומרת, הוא מתדרך, הוא נכון, והוא כל הזמן בורח מהקורונה ומהכלכלה. הוא גם לא מגן על גנץ, הוא לא מתראיין, הוא לא מתלכלך, לא משייכים לו את הקורונה. לשים לב לגבי אשכנזי. טוב, אנחנו יוצאים לראות מליאה כמה דקות, ומיד איתנו חבר הכנסת מנסור עבאס. אני בא איך אני מייעל, לא איך אני מקלקל. לא איך אני בא ושם ליצנים ושם כל מיני דברים שהם לא רלוונטיים, אלא איך אני מייעל. אבל אני רוצה, ברשותכם, היום כ"ח תמוז. יום השנה השמיני לפטירתו של מורי ורבי ומורם ורבם של מאות אלפי יהודים, מרן הרב אלישיב זצ"ל. הדבר המעניין ביותר אצל מרן הרב אלישיב, בניגוד להרבה הנהגות פוליטיות, ציבוריות, הלכתיות, הוא לא היה איש שהסתובב בין העם, הוא למד, דרך אגב, הוא היה ייחודי, למד לבד במשך 80 שנה, למד לבד, היה ספון על הספר לבד, במשך 14 שעות ביממה עד גיל 100, אני מסיים, עד גיל 100, אבל היה אצלו דבר שעל זה, על הבסיס של זה, התנהלה כל ההנהגה שלו. לא להסתכל על פופוליזם, לא להסתכל מה פופולרי, לא להסתכל מה פוליטית שווה לי, מה נכון לעשות, והיה חוזר על זה תמיד.
התוצאה, איך יקבלו את זה בחוץ, מה יהיה בחוץ, מתוך הניתוק הזה, מתוך החיבור שלו לספר ולתורה, בלי נגיעות, הכרעות, זה מה שאנחנו זקוקים לו היום. תעזבו את הפופוליזם, תבואו עם הצעות אמיתיות. תודה רבה. עם הצעות שאפשר לעשות בשביל שנוכל לעזור לאזרחי ישראל. תודה רבה. תודה רבה. בשם סיעת ישראל ביתנו, חבר הכנסת יבגני סובה. טוב, זה היה חבר הכנסת פינדרוס, נכנס לאחרונה למשכן. מצטרף אלינו חבר הכנסת מנסור עבאס, יושב ראש מפלגת רע"מ, וגם יושב ראש הוועדה למיגור האלימות בחברה הערבית. נכון? לצערי, אנחנו לא מצליחים לעשות את זה. אתמול שלושה אנשים נרצחו בשלושה כפרים תוך לא 24 שעות, 12 שעות. למה? זאת מגיפה ש... מגפת האלימות. מגפת האלימות והפשיעה, לא רק אלימות, משתוללת בחברה הערבית. המצב הכלכלי היום בצל הקורונה גם נתן דחיפה לנושא הזה, כי התרענו בנושא הזה. מספר קבוצות שהן פועלות במספר יישובים, נותנים הלוואות, גובים מיסים, פרוטקשן, והיום רוצים, בגלל המשבר הכספי, אנחנו אנשים לא מצליחים להחזיר להם הלוואות וכו'. אבל זה תסמין לבעיה. הבעיה הזאת היא בעיה של שנים, הזנחה של שנים, בשני צדדים. כן. אחד, טיפול משטרתי לקוי וכמעט חסר. כן. המשטרה נעלמה מהחברה הערבית. מדברים על שלטון החוק, וזה רק בכנסת מדברים על זה. אבל בפועל אין. הם מזניחים את הממשלה והמשטרה, מזניחים את החברה הערבית, ואין שם לא שלטון חוק, לא ביטחון אישי ולא... ראיתי שפתחו תחנת משטרה חדשה בטייבה. אגב, לדעתי אף חבר כנסת מהרשימה המשותפת לא היה. אל תתפוס אותי במילה, אבל זה מה שאני הבנתי מהעיתונאים במקום. כן, אנחנו לא חייבים להיות שם, אבל פתחו תחנה. ביום השני נרצח אחד. עכשיו, מה אומרים עכשיו האנשים בטירה שתמכו במשטרה כאשר הגיבה בעוצמה אחרי פציעתם של שני שוטרים? והביאו מסוקים והכל היה, ואפילו, אני זוכר לפני חודשיים משלושה, המשטרה פגעה, ובעצם נהרג אחד שהוא פושע בעצם, ככה הוגדר ודם על ידו. האנשים כתבו פוסטים בתמיכה במשטרה. עכשיו, מה אומרים האנשים? אז כאשר הותקפתם, פעלתם נכון, פעלתם בעוצמה, והיום כאשר נרצח איש מהשורה, כלום, נעלמתם. אנחנו עושים את הרוטינה של עבודת המשטרה ומסיימים את התיק. יש בעיה מאוד חמורה. אנחנו מנסים לטפל בזה מהשורש, גם ברמת החברה עצמה, החינוך, הרווחה, התשתיות, המועצות המקומיות, אנשי הדת. אנחנו מגייסים את כולם. אני לא רק יושב ראש ועדה פרלמנטרית, אני יושב ראש ועדה עממית בנושא הזה. ופועל בקוויון הזה, ואני אומר לאנשים שלנו בחברה הערבית, אנחנו גם אחראים, יש לנו בעיה, יש לנו משבר ערכי, מוסרי בנושא הזה. ערך האדם לוקה בחסר, אבל מצד שני, אין ספק, לממשלה יש אחריות כוללת. לממשלה. תראה, ראיתי את המחאות האלימות, עוד פעם ביפו, עוד פעם חזר לנו נושא יפו. איך הדבר הזה עדיין נמצא בכותרות? אתה יודע, עיריית תל אביב כבר בגץ הקפיא וכו'. איך עוד פעם מחאות אלימות? אתה יודע, מי שרואה את התמונות משם, ברור שהאצבע המאשימה תהיה כלפי החברה הערבית. שני הסברים. כן. קודם כל, הנושא שם הוא נושא טעון. נושא של בית קברות. כן. ופגיעה בו. ואנשים רואים דחפורים שם. איך פגיעה? לפני 100 שנים כבר עברו הקברים, הוקם שם מגרש ספורט. כלומר, אנחנו מכירים את הסיפור, מכירים את ההיסטוריה. שטח של 700... זה לא כפי שזה מתואר. היו שם... בית קברות, הוא עבר לפני 100 שנה. לא, לא, על ידי זה שלטון לא, מוסלמי. האמת זה לא, כי כל אחד מספר סיפור אחר לגמרי. זה הבעיה העיקרית שלנו. בדיוק. אני ביקשתי מפרופסור רסם חמאס, מומחה בנושא קרקעות, להוציא לי עיריית, איזה עתודות קרקע יש לעיריית תל אביב? המון, המון. הם יכולים לבנות את המבנה הזה להומלסים, לאו דווקא מעל לבית הקברות. ואת יודעת, יש מין פשרה מסוימת שם, אבל זה מצד אחד, יש רגישות דתית וקדושת המקום. אבל מצד שני, האנשים שם, אף אחד לא מדבר איתם. לא מנסה לבוא איתם במגע ולהגיד, אוקיי, בוא נפצה אתכם. בוא, אם אפילו מזזים קבר, לאן מזזים אותו? לא נותנים להם פתרונות.
ולכן, אבל גם... אבל אני רוצה להבין ממך, לפני 100 ומשהו שנה, בית הקברות הזה עבר ברובו. כמה קברים נשארו שם היום? אני חושב שמי שצריכה לתת תשובה זאת העירייה, כי עשו שם מין מיפוי בצילומים, לא נתנו לנו תשובות. אני כחבר הכנסת פניתי לראש העירייה וביקשתי ממנו, בוא ניפגש ונדבר. אוקיי, יש לו משהו בראש, הוא רוצה להוכיח שהוא מנהיג את העיר הזאת, שהוא מחליט, אוקיי. אבל צריך לשים לב, אלימות בין המשטרה לאזרחים, זה לא רק על המישור או על הציר של ערבים ומשטרה ומדינת ישראל, לא. אלימות הייתה בתל אביב, הייתה בירושלים, אתמול, בלילה. נכון. את המתח הזה, אני תמיד מנסה להסביר את זה, יש מתח התמידי. בין אגב, אזרחים... בירושלים אני גם מאשים, גם את המפגינים. גם את המפגינים. לא, אני לא... אני אומרת, לא... יש בעיה. אתה יודע מה, כן. אז בוא, אני אלך איתך עוד צעד. בוא, אני אלך איתך עוד צעד. מחש חוקרת המשטרה? יש לנו בעיה עם מחש. לא לשביעות רצונך. אנחנו לא מאמינים במחש. אוקיי, אמרת. חבר הכנסת אבס, למה אתה לא חובר לסגן השר גדי יברקן בדרישה להקים ועדת חקירה למחש? מי שמטרפד את זה היום זה השר ניסנקורן. אני דיברתי עם השר ניסנקורן בנושא הזה, ואמרתי לו, התמיכה האוטומטית שלנו במוסדות המשפט ובמוסדות אכיפת החוק לא תהיה אוטומטית עוד. כי אנחנו לא מרגישים שהמוסדות האלו נותנים לנו גם הגנה לזכויות הבסיסיות שלנו, לקבל משפט צדק, חקירת צדק. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב אחרת. אני כבר דיברתי עם סגן השר בנושא הזה. אנחנו צריכים לעשות משהו עם... סגן השר יברקן? כן, כן. ואנחנו צריכים לעשות משהו עם המחלקה הזאת שקוראים לה מחש. אתה יודע... לא יכול להיות ששוטרים שנמצאים במחש יכולים מחר לחזור למשטרה, נכון. באים מהמשטרה. אתה לא יכול לחקור, נכון. את עצמך. הם נותנים גב... אתה יודע, בעבר אני זוכרת התנגדות של חברי הכנסת מהרשימה המשותפת, הרבה יותר גם לבית המשפט. התלוננתם גם שם על החלטות בררניות, אפשר להגיד סלקטיביות. ואיכשהו היום, בשם אידיאולוגית רק לא נתניהו, כאילו אתם לא, היום, אני, היום אתם תומכים בבית המשפט, אני בשומרי לא נמצא שם. התיישרת עם השמאל. בסדר. אני לא מתיישר עם אף אחד, לא עם השמאל, לא עם המים, ואין לי את, את האמרה הזאת או את העמדה הזאת רק לא עם נתניהו. לא, אני מנסה לחשוב ולבדוק מה נכון לעשות, מה אפשר לעשות, איך אפשר לשרת כלל האוכלוסייה וגם האוכלוסייה הערבית בפרט. יש לנו בעיות עם מערכת המשפט, אין ספק. אבל גם מצד שני, אנחנו לא רוצים לאבד מה שיש. וכאילו שאנחנו ניכנס לתקופה שבה את מעט ההגנה שאנחנו זוכים ממערכת המשפט ואכיפת החוק, גם זה לא יהיה. ולכן צריך לחשב את הצעדים בצורה נכונה. לצערי, מה שלא קיים במבנה הזה, זה השיח בין הקבוצות השונות, בין השבטים, בין המפלגות, בצורה עניינית. הכל פה פוליטיקה. את לא, אנחנו עכשיו יושבים ודנים ויש אפשרות ככה להביע דעה. בכנסת אני גם אמרתי לך לא פעם שהמאבק באלימות בחברה הערבית משותף לכולנו. נכון, נכון. ולכן, לדעתי, אם יושבים ויכולים לשלב ידיים בנושאים ספציפיים מוגדרים ולטפל בהם, גם מערכת המשפט היא לא פרה קדושה ואכיפת החוק. אבל צריך ללכת קודם כל לקבוע מה אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים מערכת משפט וחוק יותר דמוקרטית, יותר חוקתית מבחינה זאת, שתביא את הצדק ואת השוויון לאזרחים, או שאנחנו רוצים מערכת משפט שהיא כלי בידי שמאל או ימין, לא חשוב. תגיד, אתה מרגיש שהיחס של המשטרה, ראינו את המחאות בתל אביב, בירושלים, נגד ראש הממשלה נתניהו, ראיתי את האלימות שם, למרות שיש פה חברי כנסת שמכחישים את האלימות, אני ראיתי את האלימות. אתה מרגיש יחס שונה של המשטרה בין המפגינים האלה למפגינים למשל בחברה הערבית? אין ספק שהמשטרה פחות סובלנית למפגינים הערבים. פחות. ולכן אנחנו... אתה יודע, זו טענה, סגן השרה מקלב ישב פה לפניך לפני חצי שעה ואמר לי את אותו דבר על המגזר החרדי. אז יש אם נדרג את זה, צריך להגיד את האמת. קודם כל, חברה ערבית, פחות סובלנים, אחר כך החרדית, אחר כך השאר. ובנוסף לחרדית, האתיופית. ברגע שהמשטרה חושבת שאם היא מתנהגת בצורה
לא ראויה, לא תמצא מי שישאל את השאלות ומי שיבקש שהמפקד הזה או אחר ייתן את הדין וחשבון, אז הם משתלחים ככה ואין... כאילו, המשטרה היא כלי אלים. אמנם שהוא כלי אלים חוקי, אבל הוא כלי אלים, אנחנו מבינים את זה, אבל הכלי יש אלים גבול. במידה ועוברים על החוק. בדיוק, זה ככה אמור להיות, אבל תראי, אני חבר כנסת, לפעמים אני עומד בהפגנה מסוימת, ואני רואה את העיניים הכועסות של השוטרים, מי הדריך אותם שככה צריך להתנהג? הייתה לנו חוויה... הם לא מגיבים רק לאלימות. כי אני רואה את האלימות במחאות. אמרתי לך, גם במחאות האלו בתל אביב ירושלים, אבל גם במחאות ביפו אני רואה את האלימות. אבל אם נשווה, אין ספק שתגובת המשטרה תמיד עם מפגינים ערבים היא חוצה. בהשוואה הזאת אני מסכימה. אוקיי, חשוב לי גם שאלה איך אפשר להתקדם, איך אפשר ליצור משטרה יותר אזרחית, יותר מכבדת גם היא את החוק, כי את לא יכולה לדרוש מהאזרחים לכבד את החוק ברגע שהאמון על שלטון החוק לא מכבד אותו בצורה ראויה. לדעתי בדרגה ראשונה זאת המשטרה. תראי, ברגע ששלושה נרצחים, 52 אנשים נרצחו מתחילת השנה, כמה תיקים פלחו? הם לא עושים את העבודה כמו שצריך. כן, אבל אתה יודע, אפילו ראיתי שלושה פקחים שנכנסו ברשות הטבע והגנים לאיזשהו אזור, וממש לינץ שבוצע בהם, ואחרי זה המשטרה הגיעה וכו'. אנחנו לא יכולים לעצום עיניים. לא יכולים לעצום עיניים. אוקיי, לכן מדברים על זה. אנחנו מבחינתנו כעמדה גם פוליטית. אגב, זה היה שם תושבים בדואים, אם אני זוכרת נכון באותו... כן, אבל אנחנו מבחינתנו אומרים, את המאבק שלנו אנחנו ננהל בדרכי שלום, לפי החוק. בעזרת השם, אני רוצה, אנחנו רוצים אותו דבר. אבל גם מצד שני, הממשלה לא יכולה גם להשאיר את האזרחים מול המשטרה וצופה מהצד. היא אמורה לתת פתרונות. למשל, היום, המשטרה, בחסות המשטרה, כוחות של הרס נכנסו לבתים בג'סר א-זרקא, שזה יישוב, ממילא יישוב שיש בו נקבה היום. אבל אם הבתים הללו לא חוקיים? לא, זה לא עניין. טוב, זה לא. לא, זה לא עניין. משפט אחרון כך חייבים לסיים. לכן מה שאני אומר, הם לא יכולים להשאיר אותם, בוא תסתדרו איתם, תהרסו את הבתים, בלי לתת פתרונות. אם היו אומרים להם, אנחנו רוצים להרוס פה, אבל דעו לכם, אנחנו נותנים לכם אפשרות לבנות פה, והנה יש לכם חלקות, בקשה, ונותנים תקופה, תעברו, תבנו פה, ואז אנחנו... נוציא אתכם מהשטח הזה. אפשר לעשות, כאילו, לתת פתרון ולתת ארכה לאנשים כדי להתארגן, וכולם ככה יתו. הדברים ברורים, חבר הכנסת מנסור עבאס, תודה רבה שהתארחת אצלנו, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. חזרנו זמן כנסת, מצטרף אלינו חבר כנסת אוריאל בוסו משס, חבר כנסת חדש, צריך להגיד, נכון? רק לפני כמה, שלושה שבועות היינו מבחורה? אמת. הראינו אותו בשידור חי, אגב, בזמן כנסת. טוב. לא ידעת. וגם את הברכה של דרי, של השר דרי. נו, כבוד הוא לי, גם ולכולם. תכף גם נדבר למה. בוא נתחיל ככה, תוכנית הכלכלית של השר דרי, הוא הציג אותה, יש חילוקי דעות עם נתניהו, כן? זה לא סוד. אני חושב שכבר אין חילוקי דעות עם נתניהו על התוכנית. בהתחלה מישהו חשב להגיד, אולי זה כספים קואליציוניים, השר דרי מנסה לקחת 3 מיליארד, 4 מיליארד, 700 מיליון. אבל היום כל פקידי האוצר גם התיישרו והבינו שזו התוכנית הטובה ביותר, אני חושב. איך הצלחתם ליישר את פקידי האוצר? תגלו לנו את הסוד. כי פקידי האוצר הבינו שזו התוכנית הטובה ביותר לדעתי, ולצערי גם כן, יותר מהתוכנית גם כן של ראש הממשלה נתניהו. ואני אסביר גם למה. דוגמה, קיבלתי טלפון ביום 50 מבן אדם שאומר לי, תקשיב, יש לי מינוס בבנק של 7,000 שקל, כשהמסגרת 5, הכסף שביבי ייתן, היא בעלה למינוס. מה עושים? כמובן שהעברתי שאילתה משרד האוצר להגן את הכסף. אבל התוכנית של השר דרי מדברת על כך שאני אוריאל בוסו שעובד, ושפר עליי מזלי, אני לא זקוק לקבל את 3,000 שקל, וזה יהיה עוול אם אני אקבל אותם, לעומת מי שכבר במובנה יש לו 70-80% הנחה בארנונה, והוא כנראה זכאי בגלל כל הפרמטרים שכבר נבדקו, והכסף מעכשיו לעכשיו, וגם לא לתת לו כסף סתם, אלא לתת לו שוברים לאוכל. זה מה שאנחנו צריכים לתת לאנשים, זה מה שקרה בתקופה הזאת.
ופקידי האוצר הבינו שזה מה שצריך לעשות דרך הרשויות, לתת אותם עכשיו לעכשיו, ואני שמח שכולם התיישבו, וזו התוכנית לצערי הכי צודקת ברשת ביטחון. ברגע שנותן שוברים לאוכל, אתה מגביל את האנשים. אבל יש להם כסף, לפעמים מהכנסה של אחד מבני הזוג, יש להם כסף שלא מספיק להם, לא מדובר על אנשים שבכלל להם כסף, אבל לפחות הכסף הוא יוכלו לשלם את השכר דירה, יוכלו לשלם חשמל ומים, וכסף תזונה וביטחון תזונתי, זה בשוברים האלה יהיה, וזה גם לא חד פעמי, זה תוכנית חודשית שנתית, עד שיגמר לנו המשבר של הקורונה, זה תוכנית הכי צודקת ברשת החברתית שניתנה כרגע. תראה, השר דרי בשבוע שעבר היו שם דיווחים בתקשורת על כך שהוא ניתן שיחת טלפון לנתניהו. מצד שני, היום מכתב שנשלח שהכותרת שלו זה מניעת רצח ראש הממשלה סביב האיומים נגד ראש הממשלה. נכון, אותו מכתב? אתה יכול להסביר לי, כי יושבים פה חברי כנסת משס כמעט כל שבוע, אתה יכול להסביר לי מה קורה בין יושב ראש שס שאריה דרי לבין יושב ראש הליכוד ראש הממשלה נתניהו? אנחנו שבוע שעבר היינו בפגישה אצל ראש הממשלה, סיעת שס, כמובן בהובלה של יושב ראש התנועה, ראינו את הערכה ואת הכבוד שראש הממשלה רוכש לשר דרי. הניתוק טלפון, ניתוק טלפון, זה דברים מזרעיים שמציגים אותם כדברים עוניים וצהובים, אבל ראש הממשלה מעריך ומוכיר ומבין את המשקל, המשקל הסגולי שיש ליושב ראשה של שר דרי, ואני חושב שהיחסים שלהם לא רק שתקינים, אלא באמת צמודים בכל המובנים, גם כן בדיוני הקורונה, בקבינט הקורונה, בקבינט בנושאים הכלכליים, בנושאים הביטחוניים והבטיחות. אז אני חושב שאין פה שום שאלה בכלל, ולכן גם כן ראש הממשלה תמך עם שר האוצר בתוכנית של השר דרי, גם כשהיו מחלוקות בניגוד למה שאמרו, והם ניסו להניע את פקידי האוצר שהתיישרו. לכן אני חושב שהיחסים שלהם מצוינים להובלת המדינה. תראה, אנחנו מתקרבים לראש השנה, לימי הסליחות, יום כיפור. ציבור המסורתי, שאפשר להגיד שאתם מייצגים גם אותו, ככה, בהחלט. אפשר גם לדבר על האלקטורט וכו'. ציבור המסורתי שמגיע בימים האלה יותר לבתי הכנסת, לא יהיה לו בעוד כחודש וחצי מקומות להתפלל בהם. אתה יודע, אני מפרידה את הציבור החרדי, כי הציבור החרדי, בוא נגיד, מתפלל בכל מקרה. זה ציבור גדול שפתאום גודש את בתי הכנסת, אתה יודע, ליד הבית שלי, בית הכנסת ביום כיפור, זה צובעים על הדלתות. אנחנו בתקופת קורונה, אנחנו לא רגילים למצב הזה. מישהו מטפל בעניין הזה? ישבנו, כמובן חברים, אני עברתי גם כן בנושא הזה פנייה ליושב ראש ועדת חוקה, חבר הכנסת יעקב אשר, שמוביל אצלו גם כן את נושא, את חוק הקורונה הגדול. גם חבר ועדת קורונה שיושבים בוועדה, חבר הכנסת אבוטבול, אבל, ולא רק, אני חושב שגם כן השר דרי בישיבת ממשלה מדבר. אנחנו כל פעם חושבים שאולי הדבר הזה מסתיים, אבל ממש לא מסתיים, אלא אנחנו מבינים שאנחנו הולכים להיות אותו עוד הרבה זמן, ודאי בחגים. אנחנו, אני חושב שנצטרך להעביר פנייה לכל הראשי רשויות, שגני הילדים ישמשו כבתי כנסת, מתנסים, להכשיר יותר מקומות בסוג הקפסולות, כי כן יוכלו להתפלל בצפיפות של 10 או 20 איש, אבל כן יצטרכו לתת מענה. אז מה הפתרון? הפתרון הוא קודם כל שיפתחו יותר מרכזים ויותר נכסים עירוניים וציבוריים. שטחים פתוחים? שטחים פתוחים, אבל לא רק. יש גני ילדים, יוכשרו כולם להיות בתי כנסת בתקופת החגים. מתנסים, מרכזים כאלה, 3-4 מקומות. כן, זה המהלך של הממשלה, לשם הולכים? אין מה לעשות, כרגע אי אפשר ללמוד בתי כנסת קפסולות, אבל אני מחבר, כן צריך לתת את הדעת על כך, בשיתוף פעולה עם רשויות וכולם ביחד. טוב, אפשר לדבר על השושלת שלך, השושלת שאתה מגיע ממנה, כמה מילים? נכון, סבי. אז רגע, אז בוא נציג לך קודם כל תמונה, זו תמונה שאני אנסה להציג אותה למצלמה, בסדר? רואים, נועם הצלם שלנו, רואים את התמונה? זו תמונה של הסבא שלי, רבי יצחק אבוחצירא. רבי יצחק אבוחצירא היה רבה ראשי של רמלה לוד, אח של אבא סאלי. הוא היה גם חבר מועצת הרבנות הראשית. אני רוצה, אבל זה לא סתם תמונה. זה תמונה שסבא שלי נוטע. יש פה רב מכובד שיושב עם הגלימה שלו. הוא היה גובה כמעט 2 מטר, דרך אגב, מאוד גבוה. הוא יושב על הקרקע ונוטע שתילים בט"ו בשבט. כן. זו תמונה מדהימה. כן. סבא שלי היה ידוע כמחובר לארץ ישראל במלוא נימיו, וכשרצו למנות אותו לרב, אמרו, אני רוצה להיות רב במרכז הארץ, ברמלה, שאני אוכל להיות גם כן בצפון, גם בדרום. אצלו בערה הארץ ישראל בנושא הזה, וכשהוא הגיע לארץ מהאונייה, הוא נשק את האדמה, וביום שלמחרת זו היה אמור ללכת ולעבוד עבודת אדמה, כמו כל העלייה שהייתה, רק כולם עמדו
בחזית של האוטובוס, להגיד מדובר ברב גדול, ולא תתבלבלו, אבל הוא מבחינתו הרגיש בזה באמת קדושה, וזה תמונה שמסמלת מאוד את סבא. אני רוצה לשאול אותך, יש לי המון, המון דיונים בעניין הזה, בעניין המורשת של יהדות, יהדות מדינות ערב, בכלל מדינות ערב, אותם יהודים שהגיעו משם, והבבא חקי, כן, סבא שלך ידוע בכינוי הבבא חקי, אחיו של הבבא סאלי, אני לא מספיק שומעת על המורשת. אתה גם התמנית לחבר כנסת, שאלתי, אתה יודע, זה התרגשות גדולה, זה משפחת אבוחצירא מגיעה לכנסת ישראל, זה באמת התרגשות גדולה, אני לא אומרת את זה כי אתה כאן, אני אומרת כי יש פה שושלת רבנים מכובדת שהגיעה ממרוקו, וזה מפעים, זה צריך להפעים את כל היהודים, זה כנראה מפעיל את יהדות, בעיקר יהדות מרוקו. תסביר לי איפה החוסר הזה, למה אנחנו לא שם, אנחנו לא נוגעים בזה עדיין. כי תקשיבי, אני חושב שקודם כל גם יהדות מרוקו היא נטועה, היום היא השתלבה היום בארץ ישראל. העלייה של סבא זה כבר משנת 48, וכמי שהצעיד, כמו שהשר דרי בנאום, כשאני נעמתי, אז הוא אחר כך אמר, אכן, כשבבא סאלי וסבא שלי בבחק יעלו לארץ, אף אחד לא הכיר ברבנים המרוקאים בכלל, האם התעודות שלהם הם תעודות נכונות, האם יודעים, תלמידי חכמים, והוא מינה רב אחר רב, רב עיר מרוקאים, רבני שכונות, דיינים, מועצת הרבנות הראשית, כשהוא התמודד למועצת הרבנות הראשית, הוא קיבל את מספר קולות הגבוה ביותר, רצו גם שיתמודד לרב הראשי לישראל, הוא היה קונצנזוס, היו אהובים, אבל נכון, וכשאת אומרת למה, מה קרה, וזה השינוי שנעשה מאז להיום, שהיום זה כבר לא קורה, כי יש את תנועת ש"ס שמחזיקה באמת בעמדות חשובות, כי מה שקרה באירועי ואדי סאליב, והצליחו, לקחו יותר נכון, ושיקנו את העולים מיהדות צפון אפריקה בתנאים שונים לחלוטין מעולי אירופה, גם מבחינת העבודות והתנאים שנתנו להם, היום אין את הדברים האלה, אבל אנחנו נמצאים שם. אבל המורשת, המורשת. יפה, אנחנו לא מקבלים את המורשת. בוא, חבר כנסת בוסו, אנחנו לא תמימים, אנחנו מכירים את הציבוריות הישראלית. אני רוצה לתת לך סקופ. אין לך להשוות בין רב אשכנזי לרב מרוקאי. אני רוצה לתת לך משהו הראשונה לדעת, והראשונים בערוץ 20. אני מתכונן לקדם את המקבילה של מרכז רבין ומרכז בגין לשלום, את מרכז יהדות ספרד ויהדות צפון אפריקה על שם הרב עובדיה, בעזרת השם. ליהדות, שמה באמת יהיה את כל הנושא של היהדות, השורשים והמקורות. אתה יודע מה הכי חסר? ארון ספרים. אמת. ארון ספרים יהודי-מזרחי, לא רק שהחרדים ילמדו, שהמסורתיים ילמדו. כי היום יש, תראה, הזהות המסורתית כמעט לא קיימת בשיח הישראלי, אנחנו כל הזמן מדברים על זה. נשיא המדינה רובי ריבלין השמיט אותם, את השבט הזה בנאום השבטים שלו, השמיט את השבט המסורתי, שהיום הוא הרוב במדינת ישראל, אם מחלקים את זה לפי אחוזים בעוגת האוכלוסייה הישראלית, המסורתיים הם הכי הרבה. השמיטו אותם, בשיח הציבורי זה לא קיים. רק עכשיו דוקטור בן חיים טיפה מעדד את הנושא הזה, שיש פה ציבור גדול מסורתי, נמחק, אפילו בתקשורת, אתה לא רואה כמעט מסורתיים. אותם מסורתיים רוצים את הגישה למסורת שלהם, לשושלת, למשל רבני אבוחצירא. אז אנחנו נמצאים כאן בשביל, וגם איפה שאני הייתי בפתח תקווה מוניציפלי, בשביל לגרום גם למסורתיים ולגרום ליהדות להיות אהובה, לאהב אותנו לעם ישראל, וזה מה שאנחנו עושים למעשה, לא מייצגים רק את הצד החרדי שבאנו, ומייצגים את הבני תורה כמובן, אבל גם את השורשים, אנחנו נמצאים שם בדברים הקטנים והחשובים, בשביל שיהיה להם במה לכולם, שכולם ירגישו, זה דרכו של הרב עובדיה, היום הרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף, שדואג גם כן להתיר את מה שצריך, ואם זה בטיפול של העגונות, או הגרושות, או הכל. גם הרב עובדיה לגלגו לו ולעגו לו, וחיפשו את המשפט וחצי שלו, אפילו אמר לי אבישי פעם אחת. וכולם ידעו שהוא הוא האדם שחיבר בין הצד האחר ליהדות, וכולם התחברו אליו, ובמותו ראו את התשובה. אני לא בטוחה שהיום כולם יודעים את זה. אנחנו ממשיכים הלאה לתת ולחדד את זה. טוב, תזמין אותי למרכז. בהחלט. תודה רבה, חבר הכנסת אוריאל בוסו, שיהיה המון בהצלחה בכנסת. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו עוברים עכשיו למליאת הכנסת, לשר אופיר אקוניס שנואם בהצעת אי אמון בממשלה. זה לא דיון רציני, זה אצלנו צעקות לא רציניות. לא, זה ברור. חבר הכנסת עסק לשם, זה בוודאי. חבר הכנסת שחד לשם, יהיה לכם יום ארוך של דיונים, האם ישנם... תוכלו לדבר, תוכלו להתייחס, אין צורך לעשות את זה באופן הזה. אדוני היושב ראש, אני מפנה שאלה לחברי הכנסת מהרשימה הערבית, המדברים חבר הכנסת טופורובסקי על אוטוקרטיה. אני שואל אתכם,
על זכויות הקהילה הלהט"בית בארצות הערביות. דינם לצערי מוות, ואתם יודעים את זה, וחלקם בייסורים. אז אל תטיפו לנו מוסר, לא על דמוקרטיה ולא על אוטוקרטיה ולא על דיקטטורה ולא על קומוניזם. אתם מדברים, כל הדברים האלה הם מנת חלקכם, למעט דבר אחד, למעט דבר אחד, אוטוקרטיה, למעט דבר אחד. חבר הכנסת שחאדה, שוב אתה עומד, שב בבקשה. מוצאים לאורן אנשים אשר... בוא, ידידי, תן לי, אני אשיב לך. אתם שמענו את הטיעונים שלכם. מיד נגיע לסוגיית הכיבוש. חבר הכנסת עסקלי, מספיק כבר. ובכן, חבר הכנסת... רבותיי, נגמר הוויכוח, עכשיו תאפשרו לו לדבר. חבר הכנסת שחאדה, דינם של אנשים אשר רוצים לחיות את חייהם כפי שהם באמת מעוניינים בכך בארצות הערביות, ברובן הגדול דינם לצערי מוות ולפעמים בייסורים. ואגב, אני לא מדבר, סליחה אדוני, על מתנגד, מה לעשות, זהו המציאות. ומה עם מתנגדי השלטון? אני לא מדבר על הקהילה הלהט"בית, לא מדבר על הקהילה הלהט"בית, אלא על מתנגדי שלטון. חבר הכנסת כסיף, מתנגדי שלטון בסוריה, באיראן. לא, אין צורך בתשובה. אין צורך בשום תשובה. שמענו אותך. תוכלו לדבר בהמשך הדיונים היום. אני מבקש. נא להירגע, מספיק כבר. מספיק, אפשר להירגע, הכל בסדר. חבר הכנסת הרצנו, אני אומר לך, לא הייתי מציע לך, באמת בידידות אני אומר לך, לא הייתי מציע לך להיכנס לוויכוח עם הרשימה המשותפת על גורלה של הקהילה הלהט"בית. ואני אגיד לך מה דעתי האישית, לא עמדת הממשלה, כי אינני מייצג כאן את כל הממשלה. עמדתי האישית שהקהילה הלהט"בית בישראל צריכה וראויה לקבל את כל הזכויות, את כל הזכויות, גם בחוק פונדקאות, גם בהבאת ילדים, בכל... אבל אני אמרתי, אני בעניין זה אומר את עמדתי הפרטית. עכשיו, לחבר הכנסת מזהה התהליכים, חבר הכנסת יאיר גולן, אדוני היושב ראש, חבר הכנסת גולן, אני פשוט משיב להצעות, אתה מבקש תשובה על הדברים שהעלית. חבר הכנסת גולן מזהה התהליכים. שני דברים העלית, שלושה דברים שאני מבקש להתייחס. האחד, אתה איתי, חבר הכנסת גולן? חבר הכנסת אבידר. חבר הכנסת אבידר, הוא מדבר אל חבר הכנסת גולן, ואתה עומד עם הגב אלינו והוא לא מאפשר לו לשמוע. חבר הכנסת אבידר, לא נימקת היום, אני משיב לחבר הכנסת גולן. שני דברים, שלושה דברים שאני מבקש להתייחס בדבריך בהצעת האי-אמון. האחד, עובדות סוציאליות, אני נשימשתי לגאוותי שר העבודה והרווחה בין ינואר למאי. אחת הפגישות הראשונות הייתה עם אותה נציגות אשר שובטת בימים אלה, ולא תאמין מה שאני שמעתי, 30 שנה לא היה עדכון בשכר העובדות והעובדים הסוציאליים. אין לי כל צל של ספק שהממשלה הזאת ושר העבודה והרווחה, אשר חלק מן הממשלה עם שר האוצר, השר ליצמן, יביאו פתרון לדבר הזה. אני אתעלם לרגע מדברים אחרים שאמרת, אבל על דבר אחד אני מבקש להשיב לך. מכבסת המילים שבה השתמשת בסוף דבריך על הסיוע לעמותות, ואתה התייחסת, אתה קורא להם, לא יודע מאיפה הבאת את זה, מה אתה קורא לכולם מבקשי מקלט. ובכן, רוב גדול, רוב עצום הם מסתנני עבודה פורעי חוק. אתה משקר, חבר הכנסת כסיף. מספיק כבר, חבר הכנסת כסיף, הוא יכול איזה משפט בלי הערת ביניים. ישנם מעטים מאוד, חבר הכנסת גולן, ואתה יודע זאת, כי אתה יודע את העובדות, שהם אכן מבקשי מקלט וראויים על ידי העם היהודי ומדינת ישראל, שעונים, אדוני היושב ראש, לקריטריונים של מבקשי מקלט כדי לקבל מקלט. אבל יש פה 70,000 פחות או יותר, רובם הגדול הסתננו ארצה באופן בלתי חוקי, פסחו על מצרים ששם יכלו לקבל, אבל לא רצו בכך, את זכויות הפליט שלהם, הסתננו, סלח לי, הפכו את חייהם של תושבי דרום תל אביב, של תושבי פתח תקווה, של תושבי אילת, לבלתי אפשריים. ואתם מעדיפים, לצערי חבר הכנסת גולן,
את רווחתם של אותם מבקשי מקלט אשר רמסו וכבשו שכונות שלמות בתל אביב, בפתח תקווה, באילת, בערד ובמקומה, וגם כאן לא רחוק בירושלים. אדוני היושב ראש, אני אבקש מחברות וחברי הכנסת לדחות את כל הצעות האי-אמון. תודה רבה. תודה רבה. חברות וחברי הכנסת, נא לשבת. חברות וחברי הכנסת, נא לשבת. נא לשבת, גם ביציע, בבקשה, לשבת. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. ראיתם את העימותים במליאה? מיד חוזרים עם עוד עדכונים מהמליאה. תודה שחזרתם אלינו, חברים. אנחנו מיד חוזרים למליאת הכנסת. לסגן מנכ״ל החינוך העצמאי החרדי בישראל ושב לעיר הולדתו, ירושלים. בשנת 1998 נבחר לייזרזון לכהן כחבר בכנסת ה-14 לאחר מימוש רוטציה באגודת ישראל. הוא כיהן כחבר בוועדת הכנסת, ועדת החוקה, חוק ומשפט, ובוועדה לענייני ביקורת המדינה. לאחר תום כהונתו כחבר כנסת, שב לייזרזון לעשייתו בעולם החינוך וכיהן כיושב ראש החינוך העצמאי. אברהם יוסף לייזרזון ראה בחינוך הדור הצעיר לערכים, לאהבת התורה ולאהבת עם ישראל את הבסיס לעשייתו הציבורית. עשייתו בתחום זה ותרומתו בתחום החינוך השפיעו על דרכם של רבים לאורך שנים ארוכות. יהי זכרו ברוך. אני מזמין את השר יעקב ליצמן לומר דברים לזכרו. אדוני יושב ראש, חברי חברי הכנסת, פרשת השבוע, פרשת דברים, אנו רואים דבר מעניין שמחבר אותנו לזכרו של הרב אברהם יוסף לייזרזון, זכרונו לברכה. כתוב בפסוק, ואמר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם ואשימם בראשיכם. משה רבינו מפקיד את המלאכה בידי נציגי העדה. אנשים חכמים, נבונים וידועים לשבטיכם, הוא אומר להם כיצד לפעול מול העם. שמע בין אחיכם, שפלתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו, לא תכירו פנים כקטן כגדול תשמעון, לא תגורו בפני איש. כך היה רב אברהם יוסף לייזרזון, זכרונו צדיק לברכה. בדורנו זה חסר לנו דמותו הגדולה, את התקיפות מצד אחד ואת הפשטות והחיבור לעם ולציבור, כפי שנציג ציבור צריך להיות. הרב אברהם יוסף לייזרזון הידוע כאיש ציבור מוביל ביהדות החרדית, איש נאמן לגדולי התורה והאדמו"רים, היה שליח אישי למשימות ערכיות וחינוכיות, בעל יכולת רטורית אדירה והוא היה מקובל מאוד בקרב כלל העדות והציבורים. לא אשכח את מסירות נפשו למען קודשי ישראל, למען בית גור, למען אגודת ישראל, למען חינוך ילדי ישראל, אף שפעמים רבות שילם מחיר אישי על דעותו ודרכו, הוא לא חס על כבודו ונוהג בשליחות גדולי ישראל. התפקידים הרבים בהם שימש יזכו לעד. הרב לייזרזון שימש בתפקיד יושב ראש החינוך העצמאי בישראל. קודם לכן היה סגן ראש עיריית ירושלים, כיהן כחבר כנסת מטעם אגודת ישראל יהדות התורה, וגם שהיה במשך תקופה צרה, השאיר חותם גדול, גדול ועמוק למען הכלל. כידוע, נשאר הרב לייזרזון יתום בגיל די צעיר. מי שגידלו היה דודו, הרב, הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, זכרונו צדיק וקדוש לברכה. קרבתו הגדולה לרב שלמה זלמן אוירבך הפכה את הרב לייזרזון למקורבו ונאמנו האישי בענייני ציבור לאורך שנים. ממנו ספק ולמד מהי ההלכה הפסוקה ומהי נעימות חן. תנועת אגודת ישראל חייבת רבות לרב לייזרזון בכל ענייני הדת, בכל מערכות היהדות החרדית, הוביל הרב לייזרזון את דבר אגודת ישראל ברמה
ובבהירות במשך עשרות שנים. זוכרה אני מקרוב את מסירות נפשו למען החינוך העצמאי, למען ילדי ישראל, את השקעתו הרבה למען צביון עיר ירושלים, במאבק הידוע בממונים, הפך לאחד מסמלי העיקר של העיר הזו. ברצוני להזכיר את בנו החשוב, הגאון, הרב סומכה בן מלזזון, שזכיתי כשר הבריאות להעניק לו פרס לספרות רפואה והלכה, שממשיך בדרכו יחד עם כל בני המשפחה המפוארת. יהי זכרו ברוך. תודה רבה. חברות וחברי הכנסת, עד כאן דברים לזכרו של חבר הכנסת לשעבר אברהם יוסף לייזרזון, ומכאן אנחנו עוברים להצבעות על שלוש הצעות אי האמון. נא לשבת על מנת שאפשר יהיה להתחיל בהצבעה. הצבעה הראשונה, הצבעה על הצעת אי האמון בממשלה של סיעת יש עתיד תלם, שכותרתה כישלון ממשלת הקורונה ואיבוד השליטה על קצב ההדבקה בנגיף הקורונה. הצבעה על הצעת אי האמון. בעד 34, נגד 51, אין נמנעים. לפיכך הצעת אי האמון לא התקבלה. אנחנו עוברים להצבעה על הצעת אי האמון השנייה, הצעת סיעות ימינה וישראל ביתנו, שכותרתה הכשלים במערכה מול נגיף הקורונה. הצבעה. בעד 28, נגד 52, אין נמנעים. לפיכך, גם הצעת אי האמון הזו לא התקבלה. אנחנו עוברים להצבעה על הצעת אי האמון השלישית והאחרונה, הצעת סיעת הרשימה המשותפת, שכותרתה ממשלת נתניהו-גנץ הופכת את ישראל למדינה אוטוקרטית. הצבעה. בעד 24, נגד 53, אין נמנעים. כן, חבר הכנסת טיבי? הייתה תקלה. אז אני מניח שאני מצרף את קולך בעד. בעד האי-אמון, אני אומר. אם כך, 25 בעד בצירוף קולו של חבר הכנסת טיבי, נגד 53, אין נמנעים. טוב, חברים, ראיתם את הדברים במליאה. אנחנו הגענו לסיום המשדר הזה, זמן כנסת. תודה שצפיתם, תודה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 4, ממשכן הכנסת. הצטרפו אלינו. אחרינו יהיה המבזק עם יונתן אוחיון. לאחר מכן כל העם, המשיכו לצפות בערוץ 20.